אהלן, ברוכים המצטרפים, יוצאים לשידור. עד שיצטרפו, יש לנו היום תוכנית מאוד מעניינת. יהיו לנו פה הרבה חברים, ואנחנו נעבור לנושא המרכזי שלנו אחרי זה היום, שהוא חוק הלאום וחוקה. הגיע הזמן שנגיד תכלס מה זה אומר חוק הלאום ומה אפשר לעשות בעד. היום יתארחו בתוכנית חסן אבו עליון, אבי דהן, אלי אקסלרוד, נרו יאיר, ישראל חרג, ועוד הרבה אורחים מעניינים. אבל בשביל עד שנתחיל, אני אעבור לאיזה סרטון ככה שיאסוף את החברים. תחכו, הולך להיות ממש ממש מעניין. זוכרים שלימדו אותנו על דמוקרטיה? הדמוקרטיה שאנו מכירים היא דמוקרטיה ייצוגית, שזה אומר שאנו בוחרים נציג שמייצג את הדעות שלנו בכנסת. אנחנו כבר הבנו שהנציג בדרך כלל מצהיר רעיון, ואז בסוף עושה משהו אחר, שאיכשהו דואג לכיס ולאינטרס האישי שלו. מספר גדול מדי של חברי כנסת חשודים או מואשמים כבר בעבירות שחיתות שונות. אז האם הבעיה זה הנבחר או השיטה בה הוא עובד, המאפשרת שחיתות? אז מה הפתרון? בדמוקרטיה ישירה לעומת הייצוגית המוכרת לכולם, הנציג שלנו בכנסת חייב לשמור על החלטת המפלגה אשר נקבעה בהצבעה דמוקרטית של כלל המתפקדים, שזה אומר שאם הרוב מחליט בהצבעה דמוקרטית שהם בעד או נגד משהו, הנציג חייב לייצג את דעת המפלגה, בלי קשר לדעתו האישית. האזרח הקטן יכול להציע חוקים ואף לחוקק אותם באופן רשמי בעזרת המפלגה. לנציג הנבחר אין כוח לשנות את החלטת המפלגה על סמך דעתו. הטכנולוגיה של היום מאפשרת הצבעה ישירה דרך המכשיר הנייד או המחשב. למעשה, פעם ראשונה בהיסטוריה, דמוקרטיה ישירה הינה בהישג יד ונגישה. נמאס לכם מהשיטה? הצטרפו. משנים את חוקי המשחק. כל העם. שבוע שעבר ראינו פה את הבנות של כל העם. היום אנחנו נהיה יותר עם הבנים של כל העם. גם תגיע מירה, גם שנמצאת פה, אבל אנחנו נדון היום קצת בפריימריז. יש לנו פריימריז היום, ואני אשמח שגם אבי, שלום אבי, בוא תציג את עצמך לחברים. טוב, נראה לי שמי שככה כבר עוקב, ומן הסתם החבורה שפה שעוקבת, היא כבר מכירה ויודעת מה זה כל העם, ומה המהות, ומה הרעיון, ומה עומד מאחורי הסיפור הזה, ומה השוני והבידול, ולא אכביר במילים. אני חושב שתוך כדי תנועה יהיה אפשר להבין ובאמת לקבל איזושהי דעה על הנושא הזה. אני אספר קצת על עצמך דרך אגב. את אבי אני מכיר דרך מ-2011 מבית העם, נכון? נפגשנו בבית העם. הפגישה הראשונה אולי, לטענתך, אני לא סגור, זה בסדר, אוקיי. אז מחד 2011 יצרה הרבה חברויות, גם אלי אקסלרוד ממחד 2011, גם אבי, ואת אבי פגשתי בבית העם, ומאז הוא מלווה אותנו במאבקים לאורך כל התקופה, אם זה מאבק הגז, אם זה מאבק השחיתות, הוא מופיע בכל מקום שצריך אותו, ואני חושב שהוא נכס ומשתתף בפרויקט החוקה יחד עם אלי אקסלרוד. ואלי, שלושתם נמצאים בפרויקט החוקה, תכף יצטרפו אלינו עוד אורחים, חסן ואורן. היום הדיון הוא בנושא של להגיד תכלס מה לעשות. כלומר, אני ראיתי את החברים שלנו הדרוזים, את ג'אבר, שגם כן היה בנבחרת, שהם הלכו לכל ללפיד, לגנץ, וכל אחד אומר, כן, אני אתקן את חוק הלאום, אני אסדר את חוק הלאום, ואנחנו תכלס עובדים על חוק הלאום. אני אסביר מה קורה פה. בעצם בשנה האחרונה אנחנו עובדים על מה שנקרא חוקה לישראל. כותבים חוקה, מאפשרת לנו לבוא ולהגדיר את ההגדרות של המדינה הזאת. חוק הלאום זה בעצם עוד חוק יסוד שנכתב כרגע, שהוא אחד מ-13 חוקי יסוד קיימים, שבעצם מהווים את התשתית לחוקה שנכתבה. במשך התקופה הזאת שאנחנו עובדים באוניברסיטה, מצאנו הרבה מאוד בגים שבעצם הגדירו את השחיתות, דיברו על השחיתות, ומצאנו פתרונות איך לטפל בהם בעצם במסגרת החוקה הזאת, אבל בחודשים האחרונים נעשה פרויקט עם אלי וחבורה אחת מתוך החוקה, שדנה בנושא של עקרונות יסוד של החוקה, שעקרונות יסוד של החוקה זה בעצם חוק הלאום גם, ההגדרות של איזה לאום אנחנו. אנחנו עטפנו, עשינו בעצם מנגנון מאוד ארוך, אבל מה שהבנו שהחוקה עצמה ייקח לנו זמן לכתוב אותה. מה זה אומר זמן? כי אנחנו צריכים עכשיו לגשת להרבה אנשים. היינו אצל חסן, שהתארח אצלנו פה היום, חסן ברעת היינו אצלו, אנחנו הולכים לנסוע לקדומים עוד מעט, הולכים לעלות לכפרים דרוזים, הולכים לשמוע דעות של ימנים, שמאלנים, של כל המגזרים בעצם על הטיוטה הזאת שכתבנו, שהתחלנו לכתוב אותה.
כמו שראיתם, אנחנו מפלגה של דמוקרטיה ישירה, ואני רוצה להציג לכם רגע מה שבעצם אנחנו מציעים. חוקה לישראל. יש לנו טקסטים ארוכים שכתבנו, הרבה מאוד תוכן שכתבנו, אבל הבנו שבשביל לאפשר את זה, אנחנו נעלה הצעה במערכת ההצבעות שלנו, אתם רואים עכשיו את המערכת שלנו, אנחנו נעלה הצעה שבעצם אומרת שאנחנו נכתוב חוקה לישראל, שהחוקה תכלול מוסכמות אזרחיות וחוקה אזרחית שתיכתב ותאושר על ידי האזרחים במשאל עם, כי אחד הדברים שהפלו לנו בעצם במנגנון שלנו, שהעבירו חוק יסוד עם 61 חברי כנסת באיזה צמצום כזה קטן, ואנחנו מאמינים בדמוקרטיה ישירה, זאת אומרת שאנחנו מחפשים שהציבור, האזרחים, יצטרפו לכתיבה הזאת, ומצד שני גם יעירו לנו ויודיעו לנו מה הבעיות ומה הם חושבים שיש לעשות, ומה התיקונים שיש לעשות. עכשיו, אני אשמח להתחיל איתך, אלי, אתה היית איתנו בתוכנית הקודמת, גם אתה מתמודד בפריימריז, שתי מילים על עצמך, וקצת תספר על החוקה שאנחנו כותבים, ומה אנחנו בעצם עושים שם, ואת ההגדרות העיקריות שבעצם דיברנו עליהן. קצת על עצמי סיפרתי פעם שעברה, אני אספר שוב, עורך דין, תכף בן 40, עליתי מרוסיה בגיל 14 לבד, למדתי בבית ספר דתי, תיכון, צבא, פרקטיקה של עורך דין הרבה זמן, התערבות במחאה גם ב-2011, גם באמצעות מספר בגצים שעשיתי לטובת הציבור, וגם הפרקטיקה המסחרית שלה, שלי מרביתה זה ייצוג ציבור בהליכים ייצוגיים ונגזרים, בעיקר בשוק ההון, לא רק. עכשיו נגעת פה במספר דברים מורכבים כשלעצמם, אבל בוא נחזור אחורה לחוקה ומה זה חוק הלאום ביחס לחוקה. הרי אין ויכוח בין הקשר של ארץ ישראל לעם ישראל, לעם היהודי, זה גם סוגיה כשלעצמה. גם עניין לאום ודת, זו סוגיה מאוד מורכבת שהחוק בכלל לא מתחשב בה. סתם דוגמה, אני קורא את החוק הזה כפי שהוא נושא, חוק הלאום, ואני מעלה שאלה מאוד פשוטה, מי זה יהודי על פי החוק הזה? האם זה יהודי על פי ההלכה האורתודוקסית? האם זה יהודי על פי חוק השבות? על פי חוקי נירנברג? האם זה מישהו רואה את עצמו יהודי? כבר שאלות מורכבות, אבל הרבה לפני שמגיעים לזה, מה שאני רוצה להגיד זה בעיניי לפחות, הניסיון או החקיקה של חוק הלאום, אני לא מבין במה היא תורמת, וזה סוג של ניסיון לטפל באחד הדברים שחייבים לטפל בהם, מתוך מספר דברים. וכשאתה מטפל רק בדברים מאוד ספציפיים, שחשובים לקבוצה ספציפית של אנשים, אז מטבע הדברים נוצרים עיוותים. וזה למעשה, מכאן הגענו לחוקה. דרך אגב, היום יהיו פה ככה. זה מעניין, כי יהיה לנו את ישראל חרג שהוא ליכודניק, יש לנו את שי ססי בוארון שהוא דתי, יש לנו את חסן שהתארח שהוא בדואי, היה צריך להיות גם ג'אבר, אבל ג'אבר לא יוכל להצטרף, נראה אם אנחנו נוכל לעלות אותו פה בסקייפ או בשיחה מרוחקת. ואני רוצה בעצם לדון בעצם במה שכתבנו, אתה רוצה שאני אציג את זה פה, את החוקה לישראל, את החוקה הגדולה? שאלה בה אנחנו מדברים, אם אנחנו מדברים לפרויקט החוקה הספציפית, אז בואו נסביר מאיפה הגענו, מה עשינו ולאן נמשיך את זה, ואם אנחנו רוצים להתייחס ספציפית לחוק הלאום, אז נושא טיפה שונה לדעתי. אז אם אנחנו רוצים לדבר על חוקה, אני אחזור מאוד בקצרה על מה שדיברנו פעם שעברה. חוקה, בסיס, לא רק לכל דמוקרטיה, אלא בסיס לכל התארגנות, אם זה תקנון בחברה, אם זה תקנון בעמותה, או כללי המשחק, כשאתה נכנס למשחק כלשהו, חייבים להיות כללים ברורים מראש לאן אתה נכנס. החוקה היא למעשה אותו הסכם בסיס בין יחידים נפרדים שמסכימים להתארגן כדי קהילה, מדינה, תחת הכללים הברורים לעולם. שוב, מי שחושב שדמוקרטיה זה שלטון הרוב ללא שום רסן, זה ממש ממש לא נכון, וזה המושג כפי שמנסים לייצר אותו בישראל. אני אחזור גם עוד צעד אחורה, ואני אזכיר לכולנו שאנחנו פועלים מתוך מגילת העצמאות למעשה, שההוראה האופרטיבית היחידה שלה הייתה לכונן חוקה, ורק אחרי זה לעבור לחיקוך חוקים, שיהיו כפופים לחוקה מטבע הדברים, ומשם התחיל הפרויקט הזה. הטיוטה שאנחנו שמים באתר, אנחנו לא מתיימרים אפילו שזו זו, זו, זו החוקה לישראל. זה בסך הכל אולי טיוטה לא רעה, שנועדה להגיע לכמה שיותר ציבורים שונים, עם בעיות שונות, עם ראיית עולם שונה, על מנת שהיא תוכל לבטא את הדברים החשובים עבור כולם, ולא עבור קבוצה מוגדרת שהתכנסה, וממילא אינה מודעת אפילו לבעיות או השקפות עולם של כאלה שלא נמצאים בתוך הקבוצה הזאת. אז זה פרויקט חוקה, דרך אגב אני גם לא מאמין שניתן וראוי להגיע לנוסחה הסופי של החוקה, כי העולם... לפני הבחירות בטוח לא נגיע, כן? לא, אני רוצה משהו מעבר, אני חושב שמכיוון שהעולם מסביב משתנה, ותפיסות העולם משתנות, והחוקה בסופו של דבר אמורה להיות איזשהו ריכוז
של הדברים שהם נראים מוסריים וחשובים לאנשים החיים בתוך אותה קהילה. אז אני חושב לפחות שמסמך החוקה צריך להיות פתוח כל הזמן לדיון והתפתחות טבעית ביחד עם העולם מסביב. כשאנחנו מדברים על דמוקרטיה ישירה בעצם, המסמך הזה עלה היום, מי שרוצה להיכנס, תכף אנחנו עושים קישור, יש לנו במערכת ההצבעות, במערכת ההצבעות שלנו בעצם את הטיוטה שאומרת, אנחנו רוצים לכתוב חוקה אזרחית, ואנחנו מגדירים את הכללים שם. ויש לנו גם את החוקה, את עקרונות החוקה, ויש לנו עוד איזה משהו כמו איזה 20 מסמכים שכבר נכתבו, בחוק יסוד התקשורת, חוק יסוד משאל עם, ואנחנו נדון בדברים האלה, חוק יסוד משאבי הטבע. אבי, אתה איתנו בדיונים האלה כבר די הרבה זמן, גם כן עם אלי. אתה נכחת בדיונים ובמחלוקות השונות שהיו בין סביב הדבר הזה. מה דעתך? בוא נגדיר את זה לא כמחלוקת, אלא כדיונים בונים. לא רק דיונים... מחלוקת בונה, מחלוקת יכולה בהחלט לבנות, והיו מחלוקות, וטוב שכך. זה רק מעיד על... משפר את הנוסח. מעיד על המנעד הרחב של הדעות, וזה בעצם כל העם. זאת הכוון. כן. כן. בגדול, אבל המחלוקות האלה עברו לפתרונות, כלומר, אתה זוכר בהתחלה התחלנו, היה לנו אנשים שהתפוצצו, כי מן הסתם שמגיעים לדיון פוליטי, אנשים מתפוצצים, אנחנו רואים את זה כל יום קורה, אנשים מורגלים לדיונים פוליטיים כאלה שכולם מתפוצצים בהם בום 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 בום. ולאט לאט התדר הזה הפך לפי המתודולוגיה שבנינו, כי בנינו מתודולוגיה שנקראת מתודולוגיית המעגל, והצלחנו לבנות בעצם איזה מנגנון של שיח שמאפשר שיח, שמתוכו הגענו לאיזה הסכמות שהצלחנו לכנס. תאר את התהליך הזה. היו בהחלט רגעים שלא מביישים בכיוון השלילי, לא מביישים את הדיונים בכנסת, אבל לשם לא שאפנו. זה קצת גלש, זה היה נקודתי, אבל בהחלט יש שם באמת התכנסות שבה אנשים מביאים את הדעה שלהם, ואנשים גם מגבשים דעה תוך כדי תנועה ותוך כדי חשיבה. ומעבר למחלוקות ואש משני הכיוונים, יש באמת פתיחות להבין ולראות איך הצד השני חושב ולמה הוא חושב, ובסוף להתכנס לאיזושהי הסכמה, לאיזשהו קונצנזוס כזה או אחר. אנשים מבינים שצריך למצוא דרך הפשרה ובעצם לייצר איזה שהם כללי משחק. ומכוח המחשבה הזאת וההבנה הזאת, באמת הצלחנו להגיע לכל מיני הסכמות עד רמת הסמנטיקה, והלוואי שאם קורטוב או קצת מעבר לזה באמת יושם בשטח, זה ישנה לאין שיעור את פני החברה. ואני לא יודע אם זה המקום ואם זו הכוונה להיכנס לרזולוציה של הדברים, אבל מי שבאמת ירצה להבין ולהתאמע, זו באמת הזדמנות לפתוח את השידורים החיים, שלא לומר להגיע ולהצטרף, כי זה גם פתוח בכיוון הזה, אבל לפחות בתור התחלה לבוא ולשמוע איך הדברים נעשים ולהבין, תוך כדי זה באמת יש מנגנון למידה מצוין, גם של הנוכחים ובטח של כלל הציבור. ובאמת זה דבר, אלה נושאים וסוגיות שגם אם עולות בכל מיני מסגרות, לא תמיד, לא תמיד זה מגיע באמת לנקודות שזה אמור להגיע, או לתובנות שזה אמור להגיע, ומפאת הסיבה הפשוטה שיש אינטרסנטים וכל מיני גורמים כאלה ואחרים עם מותאים או מתאים, ואצלנו אין את הדברים האלה, באמת זה מקום נקי וטהור שדדיקייטד לעניין מתייחס, גם אם יש מחלוקות, בסופו של דבר הן באות מתוך איזושהי מטען ואג'נדה ואידיאולוגיה אישית, נטו, גרידה, להבדיל מהפרלמנט שלנו, ששם אנחנו יודעים שבסוף לא כל האמונה האישית של האנשים שמייצגים שם באמת מביאים את זה לכדי מימוש, ובאמת, להתקנא באיך שהדברים נעשים שם, והלוואי והלוואי שיושמו, זה נוגע בסופו של דבר לכל אחד ואחת בחברה, גם אם זה נראה אמורפי ורחוק וכו', יש לזה השפעה ישירה על היומיום, על איך אתה יוצא החוצה, איך אתה נראה, אני לא מדבר על כמה כסף יש לך בכיס, זה בוודאי ובוודאי, אבל על כל דבר שאנחנו רק חושבים, על איך הנסיעה שלך נעשית, איך התשלומים שלך נעשים, איך האוויר שאתה נושם, ממה הוא מורכב, כל הדברים האלה, בסופו של דבר, מושפעים מהדברים שאנחנו מתעסקים בהם בהתכנסויות האלה שלנו. אני רוצה להגיד לכם משהו על שתיכם. אחד מהדברים שאני... שניכם. על שניכם. אחד מהדברים שאני אומר שלאט לאט בפרויקט הזה שנקרא החוקה, התחלנו להכשיר מחוקקים. באים לי הרבה מאוד אנשים מפלגות, רוצים לרוץ למפלגה בגלל שהם עשו ככה מאבק כזה או מאבק אחר, ואני אומר להם, שמו, אנחנו צריכים מחוקקים.
שיודעים להיכנס לחוק, שיודעים לדון בו, שיודעים לדבר עליו, והעבודה הזאת לדעתי הכשירה בעצם הרבה מאוד מהאנשים אצלנו. השיחות הארוכות האלה שיש לנו במשך 3.5 שנים אנחנו דנים בנושאים שונים, הכשירו לנו בעצם מחוקקים פוטנציאליים טובים. כולנו מודעים לזה שעכשיו אנחנו צריכים נס בשביל להצליח, נכון? גם אתם. טוב, מאמינים בניסים, לא? אנחנו מאמינים בניסים. אני מצטרף למשפט שאמרת לפני השאלה. שמה? שניסים קורים אם גורמים להם לקרות. אז תשמע, אני רק רוצה... הלגרום, זה האישו. הלגרום. אני רק רוצה להוסיף משהו על מה שדיברנו מקודם, אמרת, כולם מוזמנים ויש אפשרות להיכנס, זה לא שיש אפשרות. כל המטרה של כל העם זה ליהנות ככל הניתן מהתבונה המצטברת של כל האזרחים, כי כולם מעורבים באותה קהילה. ואנחנו מאמינים שכל אחד יש את התבונה ואת ההבנה שלו, לפחות במשהו של אחרים מהם. לכן, האיסוף של התבונה, התרומה של כל אחד, אפילו במשהו קטן, הוא כן יכול לתרום, ורק ביחד אפשר לייצר משהו שהוא שלם, עגול, ומתחשב, ונותן אפשרות לחיות נורמלי לכולנו, ולא לקבוצה מוגדרת כלשהי. אז זה ניתן. בהחלט ניתן. אני אגיד לכם מה אני מאמין, כלומר, יש לנו עכשיו חודשיים, אני לצערי חודש הייתי כי הוא מנוטרל, ואני חוזר לפעילות ואני אמרתי, אתם יודעים מה יקרה מקסימום? מקסימום זה יצליח, עכשיו זה יכול להצליח רק עם האנשים בבית. תכלס, שימו לב, אנחנו צריכים אתכם איתנו. אנחנו קוראים לאנשים להתפקד, תחפשו התפקדות בכל העם, ותתפקדו, תצטרפו. אחרי הבחירות אנחנו רוצים אתכם איתנו, שתדונו איתנו במסמכים האלה. מה שאתם רואים עכשיו, אני חוזר בחזרה רגע למסמך, המסמך הזה שאתם רואים פה נמצא במערכת שלנו. ואנחנו הגדרנו בעצם, בנינו את עקרונות החוקה, שזה המסמך של עקרונות החוקה. כל אחד פה יכול לבוא ולהעיר ולהגיב על כל מילה שנמצאת פה, לתת הערה, שימו לב. אני יכול להגיד לכם שהיה לנו דיון, האם אנחנו מדברים על העם היהודי או העם הדמוקרטי? עם ישראל. רגע, שימו לב, אני צריך להתחבר, אני מציג לכם, אני מתחבר, ההתחברות היא דרך, אפשר להתחבר דרך פייסבוק. דרך אגב, זה למערכת פה, במערכת ההצבעות שלנו, כל אחד יכול להיכנס. רק בהצבעות הסופיות זה סגור לחברי המפלגה, והנה יש לנו טיוטה שהיא בעצם הטיוטה של חוקת מדינת ישראל, של הטיוטה השנייה או השלישית שבנינו, נכון? החוקה הזאת זה בעצם המסמך הראשון, המסמך המכונן, שאחריו יש עוד 20 מסמכים בדרך. רק שזה טיוטה. זה טיוטה. הטיוטה הזאת היא פתוחה לכל החברים שמצטרפים להגיב על זה ברשת. לכל הציבור. לכל הציבור, אני אשמח אם מישהו מצוות טכנולוגית עושים לינק כבר על השידור פה אצלנו, וכל אחד יכול להיכנס ולהגיב, שימו לב איך אני מגיב. אני חוזר לעם היהודי, ולמשל בדיוני החוקה, תכף אני אזמין לפה את שי ססי בוארון, הוא הציע, וגם אלי הציע, לשים... עם ישראל. עם ישראל. שימו לב, אני פרסמתי תגובה על הנושא הזה, כל אחד עכשיו יכול להיכנס ובעצם להגיב על התגובה שפרסמתי, נמצאת שם במערכת. התגובה הזאת, כמו תגובות רבות נוספות, בעצם יוכלו, הם יהיו בעצם הבסיס לדיונים הבאים שלנו. כי איך זה עובד בעצם? הציבור מגיב. תחשבו שיש לנו ועדה בכנסת. יש לנו ממש ועדה בכנסת. עכשיו, הוועדה בכנסת הזאת היא בדרך כלל דנה על מסמך שיושב על שולחן הוועדה. אנחנו פותחים את המסמך החוצה, open source. הוא פתוח לכולם להגיב, ואנחנו רוצים לשמוע את הדעות של כולם לאורך הדרך. עקרונות החוקה בעצם נאספו ממגילת העצמאות. בוא תספר אתה, אלי. הבסיס של תחילת הטיוטה היה באמת מגילת העצמאות. ניסינו להוציא ממנה את כל ההוראות האופרטיביות, כן, כל ההשקפה, כפי שמייסדי המדינה ראו את המדינה וכפי שהיא צריכה להיות, וכיצד הם הזנו למעשה בין יהודית ודמוקרטית. משם הלכנו למעשה לעבודות רבות שנעשו גם בישראל בתחום החוקה, וגם הלכנו לחול, חוקה אמריקאית וכהנה וכהנה. וניסינו באמצעות קהל די רחב ושונה ללקט כמה שיותר דברים חשובים, רלוונטיים ונכונים, ולגבש את זה כדי מסמך אחד. כך שלאף אחד אין זכות יוצרים על המסמך, זה ממש תרכובת של דברים שנעשו על ידי אנשים אחרים, תוך שמירה על רוח מגילת העצמאות. וזו הטיוטה הראשונית, שוב, הכוונה היא, רק אני גם אדייק פה, הכוונה היא לא לקבל רק הערות מהציבור, הכוונה היא שממש יתקיים דיון רחב ככל הניתן עם כמה שיותר פורום אנשים. הכוונה היא להוציא את הטיוטה הזאת גם לפורומים אחרים, ככל שיש כאלה, מכל סוג ומין שהוא, אנחנו רוצים ממש לשמוע כל דעה אפשרית לגבי המסמך הזה, על מנת שנוכל... ואם יעתיקו מאיתנו? מצוין, הלוואי. עד רבה, עד רבה, עד רבה.
דרך אגב, תכף תעלה לפה מירה סטאריק, שהיא כל הזמן אומרת, גיא, לקחו את זה, לקחו את זה, לקחו את זה, ומה אנחנו אומרים? עד רבה. שיקחו. אני הייתי מצרף למספחים למטה, במקום כל הזכויות שמורות, מוזמנים להעתיק. דרך אגב, בדרך של אילון מאסק, שעכשיו שחרר את כל הפטנטים של טסלה. תשמעו, אני אגיד לכם מה אני כן רוצה להעתיק, חוץ מאת המסמכים עצמם, מה שאנחנו מנסים לגרום להעתקה שלו, זה את המבנה ואת ההתנהלות של השיח עצמו. כי המנגנון שאנחנו עושים באזרחים פותבים חוקה בפרויקט הזה, אנחנו מושיבים אנשים שבוע אחרי שבוע שידונו. זה חדר שנהיה מעניין. תכלס, התחלנו באיזה 5 אנשים, ופתאום יש לנו איזה 70 איש בקבוצה, וכל מפגש שלישי אנחנו ממלאים כמעט. אז זה מעניין וזה... זה כמעט עוד מעט ישתווה לרייטינג של החדר באח הגדול. אנחנו נעבור את זה. רגע, אני אשמח רגע, אלי, חסן? חסן הגיע לפה, אני אשמח רגע שחסן יצטרף אלינו. מה שלומך? טוב, תכירו את חסן אבו עליון. חסן, אני אגיד כמה דברים על חסן. אחד מהמקומות שאני הכי אוהב בעולם זה סיני. מי לא אוהב? מצטרף. אתה מצטרף. תמיד. סיני, יש את שבט הרבים. שבט הרבין, אשר של שבט הרבין והבנים שלו היו חברים מאוד טובים שלי. ומסתבר שהבן של חסן הוא גם חבר מאוד טוב שלי. מסתבר שיש לו משפחה שם. בוודאי, יש לו משפחה. המשפחה של תרבין זה חלק מרהט. אני שמי חסן, מעיר רהט, מהדרום, בגדול משבט תרבין. אני פעיל חברתי, בואו נגיד, בצורה כזאת, ומה גרם לי להצטרף לכל העם, כמה דברים. אלף כל זה על הדמוקרטיה הישירה, ודמוקרטיה הישירה זה מתקרב לעם, העם, זאת אומרת, השליטה של העם, זאת הדמוקרטיה. וגם מבחינת הדמוקרטיה הישירה, כל אזרח, כל בן אדם שבמדינה הוא יכול להשפיע ולהשתתף בכל מיני חוקים, תיקונים וחוקות. איך זה עוזר לאנשים ברעת? זה עוזר להם, מהסלון הוא יכול להשפיע. זאת אומרת, לתקן או לעשות דברים שהעם צריך או שהאזרח צריך. אני, בוא נגיד שאני רציתי לדבר על יותר על חוק הלאום. חסן, חוק הלאום וחוקה, אני אחזיר רגע את החוק הלאום שאנחנו, החוקה שאנחנו עובדים, כלומר עקרונות החוקה. כן. אנחנו היינו אצלך ברעת, כן. וכתבנו שם בעצם את חוק, את החוקה שלנו מבוססת על מגילת העצמאות עם הרבה מאוד תוספות, כמו שאמר אלי, שינויים והגדרות, ואנחנו עדיין בטיוטה השלישית או הרביעית, אני כבר לא יודע איזה מספר הטיוטה הזאת, לעקרונות היסוד. מה שכתבנו אצלנו, ולהבדיל ממה שקורה אצל האחרים, כלומר, אני רואה את ההבטחות, נתקן את חוק הלאום, נשנה את חוק הלאום, נבטל את חוק הלאום, עדיין אנחנו צריכים בעצם איזה מנגנון חוקתי, והתחלנו לכתוב את החוקה המסודרת, והגדרנו בהתחלה שאנחנו רוצים העם היהודי וזכותו של העם היהודי לתקומה. דיברנו על העם היהודי, מדינה יהודית ודמוקרטית. עכשיו אני שאלתי את זה גם ברעת, אמרתי חבר'ה, אם זה מדינה יהודית ודמוקרטית שמכבדת כמובן את אזרחיה ומשתפת את כולם, האם יש בעיה עם זה? חסן, מה דעתך? כלומר, אני רוצה שתגיד את האמת. קודם כל, דמוקרטיה זאת אומרת כללית. אם אתה אומר דמוקרטיה, אז לכל האזרחים, לא למשל להגיד מדינת יהודים אך ורק, הרי את החוק הזה, זה יגרום לעוד דברים, לא רק למיעוטים של למשל הערבים, הדרוזים או הנוצרים, אחר כך זה ישפיע לכל מיני עדות אחרות שהם יהודיים, וזה יפריע. אני בטוח ב-200% שחוק הלאום זה לא יצא רק אתמול. החוקה שלנו על המחוק. החוקה שלנו, בוא נגיד שמקובלת, שיהיה מדינה של העם, זאת אומרת של האזרחים, של האזרחים, יהודית, דמוקרטית, אבל כוללת את כל אזרחיה. תראה מה כתבנו. בארץ ישראל קם העם היהודי, זה בעצם מגילת העצמאות. Okay. וכתבנו שבעצם מדינת ישראל נועדה לשרת את צרכיהם ולדאוג לזכויותיהם של כלל אזרחיה באמצעות אזרחיה ומשאביה.
בסדר. עכשיו, אני אומר, למה אני אומר מדינה יהודית? כי יש לנו התלבטות, תכף ידבר שי ססי בוארון מהצד הדתי דווקא שהוא מדבר על המדינה הישראלית דמוקרטית. ואני רוצה גם לעוד, זה דיון כי אנחנו נצביע על ישראלית או יהודית. והוא תכף יסביר מה הוא אומר. למה אני אומר יהודית? אין מדינה יהודית אחרת בעולם, יש מדינות מוסלמיות, עם חוקה, בלי חוקה. יש מדינות נוצריות, דנמרק לדוגמה. דנמרק בחוקה שלה מוגדרת שזה מדינה נוצרית עם חוקה. אבל למה לא שתהיה מדינת ישראל כללית לכל אזרחיה? אני אשמח שאתה תענה לזה. בוא נגיד מה בין היהודים והאזרחים, כי זה דיון מעניין. אתה מבין, כאילו, אני כאילו מבחינתי, אתה יודע, כולם אחים, אבל בסופו של דבר. קודם כל אני שמח ומסתכל אצלי מבחינת מה שאני מרגיש בפנים אצלי, זה יהודי, ערבי, נוצרי, לא משנה מהו, זה בן אדם קודם כל. ואחר כך צריך להסתכל על דברים אחרים, על דת וכל מיני דברים אחרים. כל אחד אחראי הוא חופשי במה הוא יאמין. לא משנה, העיקר קודם כל בני אדם. ובני אדם צריכים לקבל את כל הזכויות שלהם מבחינת לימוד, מבחינת בריאות, מבחינת קורת גג, מבחינת פתחון כלכלי ומדיני ובכלל. אז בן אדם צריך לחיות כמו שצריך, לא משנה איפה. למשל אני, יש לי שתי זהויות, סליחה שאני אומר, לא סליחה, אבל זה אמת, אני אזרח ישראלי, אבל מצד שני אני גם ערבי. ערבי בעל זהות אחרת, וזה צריך להתחשב דברים כאלה, וזה מה שמבפנים. רגע, שים לב שכל החוקה עצמה מדברת על שוויון, אבל איפשהו מגדירה, כאילו עדיין לא הגדרנו אם זה מדינה יהודית או ישראלית, יש לנו את הדיון על זה. אבל הכל מדבר על שוויון ודמוקרטיה. עכשיו אני אגיד לך כזה דבר, כאילו אומרים לי מה יקרה בעוד 50 שנה אם יהיו מוסלמים פה יותר ויהודים פחות. מה יקרה? תגיד לי אתה. אלף כל אני מקווה מה שיקרה זה שלום בכל העולם, ומתי שיהיה שלום אז לא יהיה הבדל ביני לבינך לבין מי שיהיה. אם יהיה שלום בכל העולם לא משנה מה יהיה פה, זה שלום בין בני אדם. זאת אומרת כל בן אדם יקבל את החירות שלו, יקבל את הזכויות שלו כמו כל בן אדם בעולם, לא משנה שלא יהיו, בוא נגיד, גבולות גיאוגרפיות, בוא נגיד גבולות כלשהן. אז אם יהיה שלום, אני חושב, לא צריך מדינת סעודיה, לא מדינת... למה? אבל כאילו מצרים, אתה חושב שפעם מצרים יכולה להיות מדינה לא מוסלמית, סוריה מדינה לא מוסלמית, כאילו, איך אתה רואה אותן? הרי כולן מדינות מוסלמיות. שנייה, כל אחד היום מפרש את האסלאם לפי הידע ולפי הרצונות שלו או הצרכים שלו או לפי מה שהוא צריך, אבל את האמת כמעט, בוא נגיד שאני אהיה יותר, כמה שיותר בטוח, 60% מאלו שקוראים שהם עושים כל מיני בעיות זה לא בדת האסלאם, והאסלאם לא אומר דברים כאלו, וזה 200%. אני לא אכפת לי, אני אומר את זה מול כל העולם. רגע, שנייה, אבי, אני רוצה רגע להזמין את שי, שי, שי הגיע לפה, שי ססי? שלום. שלום, דווקא אני רציתי לשמוע את דעתך, שי. כן. שי בא מה, כמו שאתם רואים, שי דתי, מאמין, פעיל חברתי הרבה שנים, אבל הוא מאמין הרבה שנים בקבלה, בדעת, בהרבה מאוד דברים, ואני רוצה ככה, בדיונים של החוקה, אתה דיברת על מדינה ישראלית או יהודית. בעם ישראל. עם ישראל. אני רוצה שככה תדבר רגע, אני רוצה שהיום ספר שמות, קוראים את ספר שמות. כן. נכון? פרשת תצווה, כן. יצאנו ממצרים ועכשיו, והשאר אלוהים... היום הזה נהיית לעם, לשם אלוהיך, כן. ואלוהים מדבר ככה... את התורה. רגע, נגמור, שנייה. עכשיו, אלוהים בעצם מדבר על... מזכיר פעם אחרי פעם אחרי פעם, על הגר. כן, על הגר ו... ועל מנה, כי... גויים הייתם, גרים הייתם בארץ מצרים. אני אשמח רגע שתדבר על ההלכה הרבנית הפרשנית. אז ככה, יש שני סוגים של גר, יש גר תושב ויש גר צדק, כלומר גר תושב מבחינת התורה, כן, על פי פירוש של חז"ל. כן, גר תושב מתייחס למי שמקבל עליו שבע מצוות בני נוח, והוא הזכיר לגבי שכל בן אדם, כן, התורה אומרת כי בצלם אלוהים עשה את האדם, וחביב אדם שנברא בצלם, שזה מתייחס בכללי לכל העולם,
לא דווקא יהודי, ישראל או ערבי או whatever, אלא כלל הבריאה, נקרא אדם, בשם כללי. כי בצלם אלוהים עשה את האדם וחביב אדם שלבצע. עכשיו גר תושב מתייחס למי שמקבל עליו שם מבצעות בן הנוח, שהוא מוכן לגור איתנו, כאילו בארץ ישראל, וגר צדק מתייחס למי שרוצה להצטרף לעם ישראל, כלומר רוצה להתגייר, וזה גר צדק. זה שני הסוגים של גרים, לפי ההלכה. וכמו שראינו גם לגבי רות המואביה, עמך עמי, אלוהיך אלוהי, וכו'. אז דיברנו על חוק הלאום, דיברנו על העניין של מדינת העם, עם ישראל, ולא העם היהודי, כי העם היהודי מתייחס לחורבן בית שני שם עם עזרא הסופר, שנקראו יהודים, ואז זה התחיל... שבט יהודה בעצם. כן, שבט יהודה, יהודה שגלו, כן, שגלו, גלות יהודה שגלו לחוץ לארץ, לכן נקראו עם מרדכי וכו'. כן. זאת אומרת, בעצם במהות של 12 השבטים אנחנו עם ישראל, עם ישראל, ואנחנו כאילו הגדרנו את עצמנו בתוך שבט יהודה, אז יהודה ובנימין, כן. זאת אומרת, בעצם בגדול, כאילו לפי ה... אנחנו עם ישראל, בני יעקב. עם ישראל, ודאי, בני ישראל, 12 השבטים, ולא דווקא רק יהודה, כי המלכות ישראל ויהודה נחלקו לשתיים, וגלות יהודה גלו לחוץ לארץ, כמו שקרה עם מרדכי ואסתר בשושן הבירה, ועזרא הסופר שבא בבית שני, אחרי חורבן, אחרי חורבן בית, כן, 70, אחרי חורבן בית ראשון, כן, בניית הבית השני, כשכורש נתן אישור לבנות מחדש את הבית השני, אחרי 70 שנה לגלות בבל, ואז רבים מעמי הארץ מתייעדים, שזה מתייחס לעניין של הכוזרים וכולי, שהצטרפו לעם ישראל גם מאומות העולם והתגיירו, לכן רבים מעמי הארץ מתייעדים. יש לי שאלה, הלכנו לעוד רב אחד. רגע, משהו קטן, לפני שאתה ממשיך. העניין של יהודה כשבט ויהודים שנגזר מתוך זה, זה פרשנות אחת. העניין הוא שאומרים, גם במיוחד בימינו, יהודים לאו דווקא מתכוונים לשיוך, לשבט יהודה, אלא יוצא, כן, מתוך הדת היהודית. כן. זו הכוונה. זאת אומרת, לכן העניין בין עם ישראל לעם היהודי הוא קצת פרווה בעניין הזה. הוא לאו דווקא מהכיוון שהוא מכוון. אני רציתי לשאול אותך שאלה, אני לא בקי בתנ"ך ותורת הנביאים, אבל יש לי שאלה, עכשיו בוא נגיד שבתורה או במנהגים אצלכם, שאני בן סוגריים, שאומר, לא אומר ארץ ישראל אלא עם ישראל. עם ישראל, כן. עם ישראל. זאת אומרת, מוזכר. כן. בתורה וגם בקוראן אצלנו. גם בקוראן. בסורה 5, אלפי הדלים, כן. אוקיי. אז בוא נגיד, אתה אומר, בני יהודה. כן. בני יהודה, זאת אומרת, לאזור הזה אתה מתכוון. לחבל ארץ, כן. לחבל ארץ של ארץ ישראל. ליהודה ושומרון, כן. יהודה. גם בין היתר, כן, גם. גם גיאוגרפית, כן. מבחינה גיאוגרפית, זאת השאלה רציתי ל... כן. גם על פי האסלאם, כאילו. גם על פי האסלאם או גושן, קוראן, כן. שגושנים, גם האסלאם מקבל את זה שמישהו מגושן, לא ניתנה הארץ הזו. רק שהעניין הוא שהמוסלמים לא רואים את העם היהודי כמי שיצא מארץ גושן. כן, כי הם מתוענים על מי ישראל. אבל אני יודע שמתי שיצאו ממצרים, כאילו, ועברו מסיני לפה, אז... כן, היה 40 שנה. 40 שנה, כן. כן, בגלל חטא המרגלים. כן, רגע, אני אעצור. אנחנו מדברים על חוקה. כן. אני רוצה רגע, אנחנו פה גלשנו כבר לדיונים של זה, אנחנו מדברים על חוקה. כן. ובחוקה אצלנו בעצם, כמו שאמרתי, הגדירו, התלבטו בין העם היהודי והישראלי. מה שאני רוצה להגיד, שאני לא יודע, אני רוצה לשמוע דעות נוספות, כלומר, המסמך הזה יוצא פעם ראשונה החוצה לפומבי, כאילו מי שרואה את זה, זה נמצא אצלנו במערכת כבר, אפשר לגשת למערכת, אני אשמח אורלי או מישהו שרואה קישור, לשים קישור למסמך הזה פה. רואים את זה עכשיו בשידור? כן, רואים את זה בשידור ישיר. אז החבר'ה רואים את זה, ואנחנו התלבדנו בין העם היהודי והעם הישראלי. מה שאני רוצה להגיד שאנחנו מעלים את זה כל הזמן למשאל קבוע, אנחנו נעלה, ניתן את האפשרויות שאנשים יגיבו לנו. עכשיו אני ארצה לבוא עוד פעם לרעת. Welcome. ולעשות דיון בנושא הזה בצורה מסודרת. מה אנחנו, העם הישראלי, העם היהודי, איך אנחנו סוגרים את הדברים האלה, ואני אשמח גם לבוא ולהמשיך ללכת לרבנים ולשאול את דעתם. אני מאוד אשמח שהדיון הזה, כאילו שימו לב, עוד מעט ייכנס לפה ישראל חרג, ויש לנו פה שמאלנים וימנים ודרוזים ודתיים. יש לנו מגוון דעות, והמטרה היא לייצר את המגוון הזה, אנחנו נמצאים במקום שיש בו מגוון דעות, והצלחנו לייצר שיח מאוד מאוד יפה.
האם אנחנו נוכל לייצר חוקה לדעתכם? כן. תוך 3-4 שנים חוקה שתכתב על ידי האזרחים מתוך המסמכים שעשינו? אני חושב שכן. בוודאי, אני נראה לי ש90% הם הרוב יחשוב אותו מחשבה, כי עם מדינת ישראל ולא דברים אחרים, אז נכתוב חוקה. חוקה כמו שצריך, שתשרת את כולם, לא משנה, העיקר במדינת ישראל יקבלו שירות כמו שצריך. לכל אזרח. לכל אזרח. כן. זה מה שאני שואף ורוצה שיהיה. ושהם מכבדים אחד את השני. בוודאי, בוודאי. אם יש כיבוד הדדי, אז חיים בשלום, בשלווה. אני עכשיו אזכיר לי את כמעט לפני, בוא נגיד, ב-87 דווקא הייתי באיזה אכסניית נוער ויצאנו לקייטנה כזאת, ואז אני זוכר המדריכה, היינו נערים, ואז המדריכה חשבה איך אנחנו נגור בדיוק יותר ב-78. אז אני דווקא בתקופה הזאת הייתי ליד העומר, בעומר כולם אנשים מכובדים וכל העולם מכובד בשבילי, אבל כאילו מבחינת השכלה וכל מיני. ואז אני חשבתי, מה אמרתי, נגור בעיר ערבי, יהודי, נוצרי, אחד ככה רציתי לגוון את זה. וזה לפני בגיל ההתבגרות המחשבה שלי הייתה. ואז אני מאז ותמיד אני אשאף שיהיה שלום בית, שלום בית, זאת אומרת שלום בית בשכונה, בעיר, במדינה, בעולם, בכללית. היית אופטימי כבר אז. עד עכשיו אני אופטימי. זה לא סותר, אני שמח לשמוע את זה. אני שמח לשמוע את זה. אני, תאמין לי, את כל, סליחה שאני אומר, אני לא אוהב שאומרים מגזר, בגלל מגזירה. כן, זה מגזרת. וכל העם, או כל בני האדם, למשל יהודים שעלו מתימן, או ממרוקו, מארצות ערב, מארצות אירופה, אני חייתי איתם, תאמין לי, למשל עומר, אלו, בוא נגיד בדרך כלל אומרים, אצלנו זה אשכנזים. אז אני עד התיכון הייתי באשכנזים. בתקופות אחרי זה אני הייתי באשקלון, באזור אשקלון, סדוד דוד, תימנים, מרוקאים, טוניסאים, בתלמים. וגם בשדרות, את העם הישראלי, אני אוהב להגיד, עם ישראלי, עם ישראל חייב לחיות בשלום, בשלווה, בכבוד הדדי. בקיצור, אתה חסן קיבוץ גלויות בפני עצמך. חסן לבד המשפחה של חסן זה מנדט. מה אתה אומר חסן, יש לנו סיכוי לעשות נס בחודשיים האלה עם כל העיכובים שהיו ועם כל ההפתעות האלה? אם נחשוב ונכניס בתוכנו שאנחנו נצליח, יהיה נס, בגלל הנס צריך לעשות קודם כל צעד פנימי לכל אחד מאיתנו במחשבה נכונה ורצון טוב, אז אלוהים הוא יעזור לנו והוא ייתן לנו לעשות נס והנס יבוא. אם אנחנו מתוכנו, מבפנים, מתוך תוכנו, חושבים שאנחנו באמת רוצים מה שאנחנו אומרים. אתה מאמין ומחשב. אבי, מה אתה אומר אבי? אני אומר שאצלנו אנחנו לא חוששים מאוטובוסים נוערים לקלפיות, הסיבה הפשוטה. לא רק שאנחנו לא חוששים, פשוט אצלנו מצביעים מהבית, אז אין את הבעיה של אוטובוסים. הסיבה, יש לנו יתרון, אולי גם שם. אז זה נוח, אפשר מהספה, מהסלון. איך אני אגיד? בא לי להגיד צאו להצביע, אבל זה לא תופס פה. כן, אתם מצביעים מהבית. אתם יכולים להצביע, אבל נכון. הקליקו. דרך אגב, שימו לב, הדמוקרטיה הישירה, המערכת שלנו שאתם רואים, הנה פה עכשיו, אני אחזור, המערכת הזאת שאתם רואים פה כרגע ברקע, היא מערכת שעובדת עם 90 מיליון איש. מערכת כל העם, אפשר להיכנס אליה, כל אחד מכם יכול להיכנס לדיון הציבורי, לדיונים הציבוריים, גם אם הוא לא פקוד מפלגה, יכול להיכנס לדיון הציבורי, להוסיף הצעות שאותם אנחנו רואים, אנחנו מסתכלים עליהם, ההצבעות, הדברים שהם הכי נתמכים,
אנחנו מכניסים אותם כבר לדיון של המפלגה עצמו, לחברי המפלגה. אתם יכולים לראות שיש לנו הרבה מאוד רשימות של נושאים שעלו, כמו הרבה נושאים בנושא של השחיתות, של היועץ המשפטי, חוק השקיפות, הגבלה לשתי קדנציות. הדברים האלה בעצם נאגרים ועוברים לדיון מקצועי, כמו שאתם רואים בחלק ההוא שהייתי בו קודם, על החוקה, שבו אתם יכולים ממש להגיב על מסמך ספציפי. תיכנסו. אם אני אחזור הלאה לדיון המקצועי, תראו, אתם יכולים ממש להיכנס לעקרונות יסוד לחוקת מדינת ישראל, שזה בעצם מעין מסמך וורד שאתם פשוט יכולים לבוא ולהגיד, הדבר הזה לא מוצא חן בעיניי. זה אונליין ברשת? אונליין ברשת, כל אחד יכול להגיב, לסמן את זה ולהגיד מה לא טוב לכם. הנושאים האלה, ההערות האלה עולות אצלנו לדיונים בפרויקט, אנחנו שוקלים אותם, לא מקבלים את כל ההערות, לא כל הערה מתקבלת, ומי שרוצה גם מוזמן להצטרף לדון איתנו בדברים, אבל כן, אנחנו שוקלים ומנסים למצוא פתרונות לכל נושא ונושא. זאת אומרת שכל אחד ממש יכול להיכנס מהבית ולהצביע ולהשפיע על מה יהיה מצע המפלגה ומה המפלגה תעשה. אנחנו רוצים לבנות מצע. זה לא רק דמוקרטיה ישירה, דמוקרטיה ישירה זה הכלי. אנחנו רוצים עכשיו לכתוב מצע, אז יש לנו חזון מאוד מפואר שנכתב, ויש לנו את חוק יסוד משאל עם שכבר עבר, ואנחנו עכשיו מנסים להעביר את הנושא של החוקה, של כתיבת חוקה גם כן, בהצבעות חברי המפלגה. בסוף הדיון היום אני אעלה את זה להצעות חברי המפלגה, לאשר להכניס את זה לדיון מקצועי. חוק הלאום נגיש ואפשר לקרוא אותו ולהבין אותו בדיוק כמו שאני קראתי והבנתי אותו. אני בעיניי חושב שהוא לא הכרחי, אבל once כבר הוא יצא לאקרנים והוא יצא החוצה, כן יש מקום לקבל אותו. אני חושב שבסופו של יום, עם היהודי, הישראלי, רגע, נגיע לזה. אני חושב שבסופו של דבר, ההורים שלנו והסבים והסבתות בחרו דווקא להגיע לארץ כנען, לארץ ישראל, בדיוק מהסיבות הדתיות. תקראו לזה איך שאתם רוצים, ציונות, וגם הציונות היא נגזרת תיאוקרטית, היא באה מהמקום הזה. הרעיון. כן, בחרנו להיות פה ולא באוגנדה, בדיוק כי זו הארץ המובטחת, והיא שעמדה. אנחנו אומרים את זה בכל שנה ולא... כן, בין היתר. שנייה. אני אמור לענות על זה או שאני... שנייה רגע, אבל שים לב, כאילו, שים לב שחוק הלאום אצלנו, כאילו ברמה של... חוק הלאום, כל חוק הלאום נמצא בטיוטה הזאת שנכתבה בימים האחרונים, ועל זה אנחנו צריכים להגיב, על מה שנכתב פה, שאני אשמח שאחרי זה יעלה, ואתם תלכו הביתה ותגיבו על הדברים פה. אה, לא פה? גם פה, אתה יכול להגיד שתי נקודים. אז אני אומר, הרי יכולנו להגיע גם לאוגנדה, ואת הטכנולוגיה שיצרנו פה, ואת הבנייה שיצרנו פה מן החולות, יכולנו לעשות שם, אפילו בשקט מופתיע, אף אחד לא היה מפריע לנו, זה היה קצת יותר חם, ועלינו מתמודדים עם זה. ובחרנו כעם דווקא להיות פה, גם יהודים בחושך של החושך רגע לפני המשרפות אמרו ותחזן עננו לציון, לא בכדי אמרו את המשפט הזה. כן, הרי יש משמעות, הרעיון של עם יהודי ושל ארץ ישראל, מדינת ישראל, הוא לא איזשהו פתרון התיישבותי, הוא פתרון אידיאולוגי. הרעיון המהות שלנו פה כבית לעם היהודי, ולא רק מנהיגים יהודים אמרו את זה, זאת אומרת, בראש ובראשונה זה בית יהודי לעם היהודי. זו נקודת המוצא. זה לא סותר שום דבר אחר, את קבלת האחר, ואת המיעוט, ולהקנות לו זכויות. ואני חושב שפה אנחנו חוטאים, ואני אומר את זה בכל הזדמנות שיש, שנער ברמת השרון לא שווה ערך כלכלית, כתלמיד אפילו, כילד בגן, ילד ברעת. ואנחנו עושים חטא, ואנחנו חוטאים בעניין הזה. זה לא רק שזה לא דמוקרטי, זה גם לא יהודי, אם אנחנו מתחברים לנושא הזה. לא מוסרי. יהודי, מוסרי, מקשה אחת מבחינתי. דווקא שם אנחנו צריכים לכוון את החצים ואת יהבנו ואת הרצון לשנות. חוק הלאום, על פניו, אין בו שוני גדול ממגילת העצמאות, וחיינו עם זה 70 שנה יפה. יש שם את העניין של הדבר היחיד, אולי מיקרוסקופ שאפשר למצוא שם, זה את העניין של התיישבות יהודית ולתעדף את זה או משהו בסגנון הזה. עם הכיתוב הזה, בלעדיו, anyway, זה מה שממשלות ישראל, מי ימין ושמאל עושות לאורך שנים. אני השבוע הייתי בשומרון וראיתי שם פיתוח שלא מבייש אף עיר בינונית במדינת ישראל. הכרתי שומרון, ראיתי שם, זאת אומרת את הדברים, אתה עוצר אותי? אתה המנחה שלך. לא, אבל בוא תגמור, תסכם את זה, כי אני רוצה כאילו, מחכים לנו כבר ישראל חרג ויורם סברוני פה. ישראל חרג מהזמן.
ישראל חרג מהזמן, אבל הוא תכף יצריך להיכנס לפה. נכון, כן, כן, אנחנו חוגרים, אני לוקח את האחריות עליי. זאת אומרת, אפשר לדוש בזה עוד הרבה ולדבר על זה, אבל צריך לזכור שזה המהות וזה הרעיון, וזה לא סותר את קבלת האחר. עד רבה, צריך כן להשקיע שם, וכן לכבד יותר, ויש הרבה מה לעשות, ו... בחוק הלאום. היום, גם, רגע, אתה, תשארו פה רגע, אני רוצה רגע את ישראל חרג ואת יורם סברוני שיכנסו לפה. יורם וישראל, תכירו, זה שני מתפקדי מפלגה, חברי מפלגה. אני אשמח דווקא להתחיל איתך, ישראל. אתה ליכודניק בכלל, תספר על עצמך, איך הגעת מהליכוד לכל העם? הגעתי, הכרתי את גיא בהפגנות, בפתח תקווה שבהם אני משתתף מהרגע הראשון. דווקא בגלל שהייתי בליכוד, ידעתי את העובדה שביבי הוא מושחת גדול, וכל הליכוד, כל הליכוד מושחת עד כלות. פשוט זה כבר מפלגה נהרסה לגמרי על ידי אותו איש שמכונה ראש ממשלה, אני אפילו לא יכול לעלות על דל ספלותיי לקנות אותו ראש ממשלה. ואז באתי מיד ברגע שקראתי הודעה בפייסבוק שמני נפתלי קרא להפגין מול הבית של היועץ המשפטי, מיד רצתי, הייתי הראשון יחד עם מני נפתלי. למעשה אני אמרתי למני נפתלי שאני לא מבין למה מפגינים נגד היועץ המשפטי, כיוון שהוא רק התחיל את העבודה. אמרתי, תן לו זמן, ואם הוא יתחיל למרוח ולטייח, אז נפגין. ומני אמר לי, לא, זה המריחה כבר התחילה, והוא צדק. והיום, אחרי יותר משנתיים, אז זה ברור שפה יש פה מריחה, ויש פה טיוח, ויש פה מסו פנים, ואי צדק מוחלט. ישראל, ישראל, אני יכול להגיד כן. משהו? לא מעניין אותי ביבי. כן. לא מעניין אותי ביבי לא, בכלל. ביבי זה לא, חבל, חבל לדבר עליו בכלל. כן. זה חבל בזבוז זמן לדבר על ביבי, אוקיי. סליחה, לא מעניין אותי. כבר מספיק, צעק, נו די, לא מעניין אותי. למה כל העם דווקא, אתה חושב? כל העם, קודם כל, הבעיה העיקרית שאני רואה בשיטת הממשל, ועל זה עוד, אני לחמתי עוד בתנועה שנקראה לאור, עוד לפני 40 שנה, מיסודו של יעקב חסדאי, שהיה מפקד צנחנים, ייסדנו עוד לפני 40 שנה תנועה כזו, שדרשה את השתתפות העם בהכרעות, ואפילו בתקצוב, גם בין בחירות. היום ישראל היא לא דמוקרטית, כי גם בבחירות אז מחליטים עבורנו מי יהיו הנציגים, או קבוצה של דיקטטורים, או 30 אלף עד 60 אלף מתפקדים, שגם הם מנווטים על ידי קבלני קולות. כך שזו לא דמוקרטיה. ולעם אין שום יכולת השפעה על הנציגים שלו, וזה מצב בלתי נסבל. לכן ברגע ששמעתי שיש יוזמה כזו חדשה, מיד, אז זה ברור מאליו שאני יצרתי קשר ואני מאוד דואג ותומך ועושה מה שאני יכול. הצבעת היום? לא, עדיין לא הצבעתי. יש לך 12 בלילה. כן, אבל אני קצת הערה ביקורתית, נראה לי שאתם מתפרסים קצת על עולם ומלואו, וזה אומרים תפסת מרובה לא תפסת. היה פה דיון על נושאים מאוד מורכבים שלא מוצאים להם פתרון כבר עשרות שנים, לא נפתור אותם כאן, לא, זה בטח כאן. לא, גם לא אם תשתף את העם ולא תשתף, וזה גדול עלינו. אני מציע ללכת לאט לאט. קודם כל, העם כאן בכלל לא רגיל להשתתף בשום הכרעה. אנחנו, למשל, בתנועה הזו לאור, הצענו, ב-2009 רצנו בפעם האחרונה לכנסת. רצנו לפני זה ב-88, קיבלנו 5,000 קולות, לכן אני ללמוד ניסיון, ולצערי מפלגות כאלו שהן מציעות דברים אמיתיים וערכיים, אין להם סיכוי, כי העם פה הוא רואה רק את הרגע, רואה את מה שהוא צריך כרגע. וגם לא רואה לטווח ארוך, ולא, ומונה על ידי תדמיות ולא על ידי תוכן, עוד דברים, הרבה בעיות. צריך לחנך את העם קודם כל להשתתף בממשל. אנחנו הצענו למשל ב-2009 להתחיל עם חוק הנשיא, שהנשיא יבחר על ידי העם. ולא רק זה, אלא שינתנו לו סמכויות, למשל לראש ועדת, ראש ועדת בחירה שופטים. אז זה קודם כל שיתוף ראשון של העם. אחרי זה אפשר ללכת גם למשאלי העם, ואני ראיתי שתנועת כל העם הכינה תוכנית מאוד יפה למשאלי העם, שבהחלט אפשר לקבל אותה מיד, שהיא לא מבטלת לגמרי את הכנסת, אלא היא יוצרת בדיוק את האיזונים הנכונים בין העם ובין הכנסת. אבל אני אומר, להתחיל בקטן, בואו להתחיל עם חוק, שינוי חוק הנשיא, ולשים את זה כדגל, ממש כאחד הדגלים, ולה,
לא להתפרס על ידי יותר מדי נושאים שאין להם פתרון ושלא לא נראה להם פתרון כרגע. אז זה לגבי חוק ה... רגע, קודם כל אני אגיד לך כזה דבר. הדבר המרכזי שלנו זה חוק יסוד משאל עם שאותו נריץ, שזה בעצם הדרך לציבור להשפיע ברמה הארצית, חוץ מזה שאנחנו מתנהלים בדמוקרטיה ישירה פנימית. כן. וחוק יסוד משאל עם יעלה לדיון פה בשבוע הבא עם עמוס כהן, יגיעו עמוס כהן, אבי כהן, יואב ליפשיץ, שיבואו ויתערוכו ודברו על הנושא הזה. זה גם כן, אתה כאילו זורק את העם למים כשעוד לא יודע לשחות. זה גם מתקדם מדי. זאת אומרת, אני מציע ללכת בשלבים. והדבר הכי פשוט... נושא נושא. כן, הדבר הכי פשוט זה למשל לשנות את חוק הנשיא, שקודם כל הנשיא יבחר על ידי העם. זה דבר כל כך מתקבל לדעת. ובוא נתחיל מזה. אחרי זה, גם את חוק משאל עם צריך לעשות אותו בשלבים, כי העם בכלל לא רגיל להשתתף עם משאל. אנחנו עם הכי עבדותי, אם אפשר לקרוא לזה בעולם. עם של עבדים. של עבדים. אנחנו עם שהורגל על ידי משטר שהוא אין לו מילה ואין לו שום יכולת השתתפות, ולכן יש כל כך הרבה הפגנות וכל כך הרבה שביתות, והשיתוף הזה של העם בממשל הוא יפתור הרבה בעיות שכרגע הן קיימות. אז, אבל צריך לעשות את זה בשלבים, זה מה שאני אומר, לגבי התהליך. עכשיו לגבי חוק הלאום, אתה רוצה לשמוע דעתי? כן. כן, אז טוב, שמעתי את חסן, וזה הדעה הידועה של המיעוטים בארץ. אם אתה אומר, מדינת כל אזרחיה, זה ביטול המדינה. זאת אומרת, זה להגיד, אוקיי, ליהודים לא מגיעה המדינה. כי ברגע שאתה גוזל ממני את זהותי, אז אתה מפלה אותי. כי יש זכות בסיסית לבן אדם גם לקבוע את זהותו. ומדינת לאום זה דבר שמוגדר עשרות שנים. יש הגדרה של מדינות לאום ומדינות הגירה. מדינת הגירה, כמו ארצות הברית, כמו אוסטרליה, כמו קנדה, יש תהליך שבה כל אדם בעולם יכול להיות קנדי או אמריקאי או אוסטרלי, שגם כן לא כל אחד, אלא אם הוא עובר קריטריונים והרבה מבחנים והרבה זמן. ויש מדינות שמוגדרות כמדינות לאום, והם לא אומר שהן לא דמוקרטיות. למשל, אתה לא יכול להיות יפני. אתה יכול להצביע ביפן, אתה יכול לעבוד ביפן, אני יודע את זה כי האחיין שלי נשוי עם יפני, אבל אתה לעולם לא תוכל להצביע שם. אתה לא תוכל לקבל כל מיני זכויות בביטוח לאומי. וכנ"ל בסין, כנ"ל בתאילנד. יש עוד מדינות כאלו בעולם, בדרום אמריקה יש כמה מדינות. צרפת הייתה כזו, עד מלחמת העולם. איטליה הייתה כזו. פולין הייתה כזו. היום איטליה זה מוקדיה ישירה, אתה יודע. כן, בסדר, זה מתקדמו. אבל אנחנו כדי ש... זה כל המהות של מדינת ישראל. לכן חוק הלאום זה הדבר היחיד שנעשה טוב על ידי הליכוד, גם כן לא על ידי ביבי, לחצו עליו. רגע, ומה דעתך על השינוי שאנחנו עושים? כי אנחנו כותבים בעצם את החוקה שבתוכה גם המסמך הראשון, קוראים את חוק ה... חוק הלאום שהוא יותר מתאים למגילת העצמאות, כי זה מדינה יהודית ודמוקרטית אצלנו. זה לא שולל, זה לא שולל. תשמע, היה בפולין, למשל, אני לא יודע שממנה בא אוריי, אז היה מכסה ליהודים בפרלמנט, הייתה מכסה, לא לפי... והיהודים שרתו בצבא והכל, והייתה מוגדרת כמדינת לאום פולנית, והיהודים קיבלו את זה, להפך, הם רצו להשתייך לזה. או תיקחת את אוסטריה או גרמניה, יהודים שרתו בצבא, יהודים שרתו יחד, סבא שלי והיטלר, מחשמו, שרתו באותו צבא. מה הבעיה? זה רק בארץ, יש בעיה משום שאותו מיעוט, לצערנו, עדיין לא משלים עם גיורנו. ומה דעתך על מה שאלה פה? לכן חוק הלאום הוא לגמרי צודק, לדעתי. לדעתך, מה דעתך על מה שאלה פה שי, שזה מדינה ישראלית ודמוקרטית? מה זה ישראלי? הוא אומר, שי אמר פה, שי ססי בוארון, הוא אומר, כן. גם אלי אקסלרוד, הוא אומר, תשמע, אנחנו בזמן הגלות עברנו וקראנו לעצמנו שבט היהודים, כן. מתוך שבט יהודה. כן. קראנו לעצמנו יהודים מתוך שבט יהודה, וזה בעצם שבט אחד מכל 12 השבטים, ובעצם עם ישראל נקרא עם ישראל, כן. ולא עם יהודה. בסדר, הכוונה היא ליהודה. רגע, כן. אני אוסיף כן. על זה עוד דבר, כי יש לנו איזה משהו שהוא גם הפך אותנו למאוד גלותי, כלומר זה היה משהו שהתכוונה לכיוון הגלותיות שלנו שעברנו החוצה. ואנחנו חוזרים פה לארץ, אנחנו נמצאים בארץ ישראל, במדינה שלכאורה הובטחה לנו, ואנחנו נמצאים פה... כן, אבל אנחנו לא באנו סתם. למה אנחנו צריכים... יש קשר חשוב מאוד להיסטוריה שלנו. בלי ההיסטוריה אין לנו מה לחפש פה, אין לנו מה להיות פה. השאלה אם אנחנו ישראלים או יהודים? לא, ברור שיהודים. אתה אומר יהודים. ודאי. זה מבצע
המבצע של הקמת המדינה הוא בעיניי המבצע הכי פילי, אומרים לי את זה חברים גויים שיש לי מכל מיני ארצות, וזה מבצע שלא היה כמותו בתולדות האנושות, אז את זה נבטל במחי יד, בגלל שזה כל מיני הכרזות על מדינת כל אזרחיה וכל זה, אז אין לנו, זה שלילת הזהות שלי, זה בשום אופן, פשוט זה לא נתפס על ידי בשום צורה. זאת אומרת שאתה תצביע אצלנו על הנושא של יהודית ודמוקרטית. ודאי. ברור, תודה. ואין שום שלילה, אין שום סתירה. אלי, בוא רגע, בוא תיכנס שנייה, אתה רצת להגיד איזה שני מילים? אני חייב תכף ללכת, אז אני... בוא כנס לפריים, אם לא... לדעתי, בדיון שלכם אתם קצת מבולבלים, למרות שאמרתי את זה גם בישיבות קודמות. אנחנו לא מתכוונים לישראלים כישראליות של ישראל של היום. הטענה שלנו, וגם מה שסאסי מקבל, וגם שאני טוען, זה שעם היהודי, כפי שהוא מוגדר, הוא חלק מעם ישראל. כשאני אומר עם ישראל, הכוונה שלי למושג שמגיע מתורת ישראל. אותו עם שקם, 12 השבטים. היום, אמנם אתה אולי תוצר של ממלכת יהודה, אבל יש בינינו לוויים וכהנים, שבהכרח אינם משבט יהודה. לכן אנחנו חושבים, מי שחזרנו לארצנו, יש לקרוא לנו כעם ישראל, שוב, להבדיל מהישראלים, שזה יכול להתייחס לכלל אזרחי המדינה. זאת לא הכוונה. למעשה בחוקה, בטיוטת החוקה שכתבנו, הקשר של ארץ ישראל ומדינת ישראל, לעם ישראל מוגדר כולו בסעיף אחד. א', הקשר ההיסטורי שאתה מדבר עליו, ב', זכות שיבה, דרך אגב, לכל עם ישראל. כלומר, אם נמצא מתישהו שבט מנשה, אז יש לו את אותה זכות כמו לשבט יהודה. אז זה הדיון ברמת עם ישראל שאנחנו מדברים. הבנת על מודיעו? כשאנחנו מדברים על ישראל כמדינה של היום, ועל ישראלים, אזרחי מדינת ישראל, זה כמובן אמור לכלול את כל ה... את כל האזרחים של היום. זה בסך הכל שמות, תקרא לי ישראלי, תקרא לי יהודי. אני חילוני, אז אני אומר, יהדות היא בלב. קודם כל יהדות היא בלב. מצוין, אבל מה שבאמת בלב... אבל אני רוצה שנייה, הבנו, אלי, קודם כל אני רוצה להגיד לך משהו, אני רוצה לעבור ליורם, ויש לנו עוד אורחים שמחכים לנו בהצלחה היום. תודה אלי, אוהב אותך הרבה. יורם, יורם זה... שמתי אתכם ביחד, אתם בעצם בוגרי המפלגה. אני חושב, נכון? אני גם הייתי בליכוד. לא, בוגרי מפלגת כל העם. בהחלט. אתם... וזה יפה לראות אתכם ביחד, ויורם איתנו... יוצרי מפלגת כל העם. יורם איתנו בפרויקט של החוקה בערך כבר שנה כמעט, ויורם סברוני, בוא תספר קצת על עצמך, על החוקה ש... מה אתה אומר? אני אדריכל תל אביבי, ולמדתי גם פילוסופיה. לאחר מלחמת יום כיפור התחלתי לעסוק בפילוסופיה כללית בכדי להתארגן בכל המושגים שנשחקו מיד אחרי המלחמה. עם הזמן ניסיתי לפתור חלקים בפילוסופיה, כולל תורת המדינה. ויצרתי תורת מדינה אידיאלית. בהמשך... נסמך. שנקרא... בהמשך הגעתי לכך ליצור את החוקה האידיאלית למדינת ישראל. ולקח לי שנים רבות לעשות את זה. מהדורה הראשונה פרסמתי ב-1999, משום שאז מלאו 50 שנה לפשע המכונן של מדינת ישראל. וזה עיקר הדיבור שלנו הערב. לפני 50 שנה, בפברואר, נעשה הפשע המכונן, שמעטים מהישראלים מכירים אותו, אבל רוב רובם של הישראלים סובלים ממנו. האספה המכוננת, שקיבלה את הזכות שלה מהחלטת האומות המאוחדות, ב-1947 וממגילת העצמאות ב-1948 הייתה צריכה לכתוב חוקה למדינת ישראל ולהביא אותה בפני העם לאישור. זה בסיס הדמוקרטיה שהיה צריך להתבצע. וגם להחליט על צורת הממשל. זה בסיס הדמוקרטיה שהיה צריך להתבצע בתחילת 1949. במסגרת החוקה היו צריכים להיכלל זכויות האדם וכן ההגדרה של המדינה, כולל הלאום וכולל השוויון לשאר האזרחים, וכן הצורה של מוסדות השלטון, בכדי שיהיו הטובים ביותר. מה שנעשה זה שכנופיית בן גוריון דאז, יחד עם כנופיית מבדל ההיסטורית דאז, לא רצו בכך,
ובן גוריון אמר בעצמו, למה אני צריך חוקה שתגביל אותי? אני רוצה לעשות מה שאני רוצה. ובזמן שעם ישראל מתאבל על 6,500 ההרוגים של מלחמת השחרור, ומטפל ב-20,000 פצועים, הלכו הראשי הכנופיה של המוסדות הוולונטריים שהיו לפני המלחמה, ולקחו מהשרבול, יצרו שיטת ממשל שדומה לממשל של הרפובליקה הצרפתית השלישית והרביעית. זאת השלישית שכמעט נכשלה במלחמת העולם הראשונה, ונכבשה על ידי גרמניה הנאצית ב-1940, וזאת הרפובליקה הצרפתית הרביעית שהפסידה את המלחמה באודוסין והפסידה את המלחמה באלג'יריה. ועשו את זה ללא בדיקה מעמיקה. היחסים בין ראש הממשלה, הרשות המבצעת של השיטה הזאת, לבין הנשיא נקבעו בהתאם היחסים האישיים שהיו בין גוריון התחכן המפלגתי לבין ויצמן איש העולם הדגול. ובן גוריון לא רצה שלויצמן, שהיה מגיע לו איזה תפקיד, שיהיה נשיא המדינה, ראש המדינה, שזה ראש המדינה, ושלא יוכל להפריע בעשייה היומיומית. ואז מה שקרה עם הזמן, כיוון שהבחירות הן לא לאנשים ישירות, כמו שצריכה להיות דמוקרטיה. סוף סוף, מה זה דמוקרטיה? שלטון העם. העם איפשהו צריך לשלוט. אמנם במדינה של מיליונים, אי אפשר להצביע ישירות על כל דבר כמו באתונה, כמו הדמוקרטיה האתונאית, אבל לפחות הנציגים יהיו נציגים אמיתיים של האנשים. ולא נציגי המפלגות שנקבעו על ידי עסקנים שיש להם אינטרסים, שיש להם התחייבויות לטייקונים שמימנו את מסע הבחירות שלהם בתוך המפלגה, ואחרי הבחירות שהם מגיעים לשלטון הם צריכים לשלם חזרה ולהוסיף עוד רווח לאותם טייקונים שמימנו אותם. וכאן מתחילה השחיתות, כיוון שאין הפרדת רשויות בין הרשות המחוקקת לבין הרשות המבצעת, זה גוף אחד, וכיוון שגם הגופים האלה, הרשות המבצעת והרשות המחוקקת ועוד איזה שהם עסקנים אחרים קובעים מי הם השופטים, אז למעשה הרשויות האלה, המחוקקת, המבצעת והשופטת, הם למעשה גוף אחד, והנשיא חסר סמכויות. ולמה זה דומה? זה דומה למבנה משטר פשיסטי. במבנה משטר פשיסטי ישנו שליט נערץ, ישנו קהל אוהדים שרוף שלא אכפת לו מה השליט הנערץ יעשה, ישנם כנופיות של ועדי עובדים שתומכים בו, וישנה טכנוסטרוקטורה, ישנה שכבה של ניהול שתומכת בהם וממונה על ידם. אני יכול רגע לעצור אותך? עוד דקה. וכל זה מבדיל די כך שישנה צורת משל שהרבה יותר קרובה לפשיזם, וזה מוביל גם לכל השחיתות שאנחנו רואים, ואת זה אנחנו באים לתקן. דרך אגב, אני רוצה רגע לסגור מעגל, אני רוצה לסגור מעגל במה שאמרנו. בעצם החוקה אצלנו התחילה מתוך השחיתות. הפגנות השחיתות יצרו את התוכנית למיגור השחיתות, שבזמנו הוקרנה אצלנו בפתח תקווה, שמנו, כתבנו את התוכנית למיגור השחיתות, ואז זה הוקרן בבים, אבי גבאי, כאילו המפלגת העבודה לקחה חלקים ממנה, ואז פתאום קלענו שכל אחד מהנושאים האלה מתעסק במה? בחוק יסוד, קיים. עכשיו, ואז ראינו שחוקי היסוד בעצם, חוקי היסוד פרוצים היום. עכשיו, אם נסתכל על חוקה, כשאני מסתכל על חוקה בתור טכנולוג, אני איש טכני, אני כאילו לא בא מתוך הזה, אני בתור טכנולוג, אני מסתכל על זה בתור מערכת הפעלה. חוקה זה בעצם מערכת ההפעלה של המדינה. נכון. ואם בתור מערכת הפעלה שיש בה בגים ויש בה חורים, באים האקרים שבאים לפרוץ. זה לא דבר שאני יכול לקרוא לזה מושחתים, הפרצה קורית לגנב. והמערכת שלנו ברמה חוקתית היא פרוצה. ופה, כלומר, החיבור הזה היה מעניין, התחלנו מהשחיתות, וגמרנו עם חסן בנושא של הלאום ובעצם העקרונות של החוקה. נכון, בהחלט מסכים, איך קוראים לך, יורם, מה שהוא אמר. ודרך אגב, מי שנלחם הכי הרבה נגד העניין הזה של המחטף הזה שבן גוריון עשה, זה היה
פרופסור ארי ז'בוטינסקי, מתוך חירות, וגם חירות נלחמה נגדו ופלטה אותו בסוף. זאת אומרת, גם מה זה השמאל ז'בוטינסקי. ימין? לא, החירות שהייתה אמורה להגן על, על הבן של ז'בוטינסקי, בסוף פלטה אותו, בגלל שהוא אמר שהמשטר הוא לא חוקי, שצריך, שכתוב בכינון שתוקם אספה מכוננת שהיא תקבע את צורת הממשל במשאל עם. כן? אז הוא נלחם נגד זה, והוא היה גם מורה שלי למתמטיקה, כך שהוא כל הזמן נטיף לנו את העניין הזה. דרך אגב, היום אתה, אם תגיד את זה, אז זרקו אותו מהמפלגה, היום יכולים לרגום אותך ולהכניס אותך לכלא. נכון, נכון. כאילו אנחנו רואים אנשים ש... כן, הגענו לאיזה מכה בצו שלנו. אבל הרבה אנשים שאינטלקטואלית היו אולי בכיוון של ארי ז'בוטינסקי, גם הם נפלטים לאט לאט, כבר לא נשאר אף אחד. נכון. לדעתכם חוקה היא הכרחית? תראה, חוקה, קודם כל אנחנו רואים מדינות שיש בהן חוקה והן לא מתפקדות, ולהפך, ומדינות בלי חוקה כמו אנגליה שהן מתפקדות יותר טוב מארצות הברית. לאן יש סט גדול מאוד של חוקים וערכים שהיא נשמעת עליו? אני פעם חשבתי שהמקור הבעיות הוא בשיטה, ונשנה את השיטה והכל ייפטר ונחיה בגן עדן. והיום נער הייתי וגם זקנתי, ואני מבין שאין שיטה אידיאלית, בכל שיטה היו בעיות, והבעיות הן רק השתנו, והשיטה, החוקה גם צריכה להתאים למדינה ולחברה שמשתנה. לא, אני רק רוצה להעיר את נקודה מסוימת. כן. שים לב, כאילו, אני אגיד לך מה, איך צריך להחזיק את זה, זה לא, חוקה צריכה להתעדכן, שים לב מה אמרנו כל הזמן. מה שחשוב זה בעצם עצומת לב של האזרחים. אני אמרתי את זה בפעם שעברה, כאילו, אתה יודע מה מאחד את הדתיים לעומת החילונים? יש להם את המשפט הזה שחוזרים ואומרים, ושיננתם, שמתם לתותפות בין עיניך, ושיננתם במיומם ולילה, ולבנך, ויגתם לבנך ולבני בניך. אנשים שם לומדים את החוק. אצלנו אנשים מנותקים לגמרי, חיים בעולם שלהם, כי אף אחד לא מסתכל על מה אנחנו עושים בכלל. הוא אמר למשל, הוא יצא, יורם אמר, משטר פסיסטי, כי זה הקיצוניות של הרע. זה לא, פשיזם הוא לא רע אם הוא מתאים למצב. למשל, מצרים העתיקה, אז היא שינה לשנה רק על הנילוס, היא הייתה חייבת משטר צנטרליסטי, ריכוזי, חזק, מפקח, כי זה היה עצם קיומה. אחרת לא הייתה מתקיימת, וכנ"ל לעוד מדינות, שחייבות ממשטר כזה ריכוזי. אבל אנחנו... לכן זה צריך להתאים למצב. היום פה בארץ אתה יכול להגדיר משטר, יש אנשים שאומרים אנחנו צריכים מלך פה. אני אומר, נגמר התקופה של המלכים. נגמר התקופה של המלכים, עזוב, כל המלכים והזה, הגיע הזמן לסיים את זה. אנחנו צריכים ללכת לכיוון של השפעת העם, לחנך את העם שהוא יתערב, ולזה לא יכול לעשות בבת אחת. למשל, אני מבקש להיכנס לקובץ ולזה, מי ייכנס לזה? בכך, אפילו אני, שאני קצת מתמצא, אני לא מומחה במחשבים, אבל... נכנסים. טוב, בסדר, אז נכנסים גם כן אותם אנשים שמתמצאים או אכפת להם, שזה מיעוט שבמיעוט. רוב העם לא, הוא מעדיף להיות עבד, הוא מעדיף שיחליטו עבורו, הוא מעדיף מלך כזה כמו ביבי ולהריץ אותו, זה רוב העם, צריכים להבין. אני אגיד לך מה יקרה לדעתי. לעם חונך להיות כזה. אני אגיד לך מה יקרה לדעתי. ולכן זה צריך להיות בשלבים. אני אומר, את היישום הזה צריך להיות בשלבים, לא עם לפרוס לו תוכניות עם חוקות וזה, אף אחד לא ייכנס ולא יתערבו בזה. צריך להתחיל מדברים קטנים. קודם כל, שהעם יוכל לבחור את הנשיא. דבר שני, שהעם יוכל לבחור את נבחרה. למשל, בשיטה הדנית, שאתה בא בקלפי, אתה תשים גם לסמן את הרשימה. אבל אתה מספר לי דברים, תעלה אותנו למערכת. אתה רוצה שבעצם יהיו בחירות ישירות של הנשיא? כן. תעלה למערכת את ההצעה הזאת, ושתגלם אותך. כתבתי, גם אמרתי לעמוס בזמנו. כתבתי את זה, להתחיל מזה. ואז זה גם יהיה יותר ברור לאנשים. נאמר, אם תצא עם מסר כזה של שינוי שיטת הבחירות לנשיא שנבחר באופן ישיר, ויש לו גם סמכויות, למשל ראש הוועדה למינוי שופטים, ואז יש לו סמכות, כי הוא נבחר על ידי העם. לא, אני לא רוצה פוליטיקאים שישבו שלא נבחרו על ידי אף אחד, אלא הנשיא, הוא יושב בוועדה לבחירת. יש לנו, יש את חוק יסוד הנשיא. עכשיו, גם בחוקה אצלנו, אנחנו דנים הרי בחוק יסוד אחרי חוק יסוד, תבוא לדיון, ובוא תציע את ההצעות האלה בדיון. אני יכול להציע, אבל תכלס, אני רוצה שזה יוסף. אני רוצה רגע לקרוא אליך. אני רוצה לקרוא אליך עוד אישי. אני חי בדז'וו כזה, אתה יודע, את כל הדיונים האלו, אני נזכר, עשינו לפני 40 שנה, כשקמנו תנועת לאור. אותם דיונים, והגענו לאותם מסקנות. המחלות ידועות, התרופות גם פחות או יותר ידועות. רק יש מישהו שמונע את יישום התרופות האלו, כי זה נוח לו, כי זה האינטרס שלו למנוע את זה.
אין, כל עוד הם יושבים, נכנסים למערכת, לא משנה מי ייכנס, גנץ או לפיד או גבאי, ברגע שהם במערכת הם יפעלו לשמר אותה. זה חוק ידוע. שמור האנרגיה. כן, המערכת פועלת לשמר את עצמה. ולכן איך לשנות אותה, זה פה נוסחת הקסמים. מדהים. איך היא תשנה את עצמה? רגע, אני רוצה להזמין, מירה סטאריק הגיעה לפה, מירה? כן, אני מירה, את יכולה רגע, בואי תצטרפי לנו, בואי תשבי איתנו גם כן, כאילו, אני מסליק, היום רק בנים הגיעו לי לפה. כן. שלום מירה. הנציגה היחידה של מין אנשים. היום הנציגה היחידה, אבל כאילו בואי שבי לידי, עדיף. לגבי מה שנאמר קודם, אני רוצה להגיד שמשטר פאשיסטי לא מתאפיין בזה שהוא ריכוזי. יכול להיות גם משטר דמוקרטי שהוא ריכוזי וסביב ממשלה קטנה ויעילה. המשטר הפאשיסטי, הבעיה שלו שהוא פוגע, לא שומר על זכויות האדם מצד אחד, מצד שני לא שומר על שלטון הרוב. זה תמיד סוג של שלטון מיעוט, ולכן גם האידיאולוגיה של המיעוט כזה יכולה להיות למשל לכבוש שטחים כמו אצל מוסוליני, או אצל היטלר, או לשמר אמונה איזושהי. היטלר נבחר ברוב מוחלט, הוא שלט ברוב, הוא נבחר בצורה דמוקרטית. המדיניות של היטלר לא הובאה בפני העם להחלטה. יורם, קודם כל אני שמח שאתם בכל העם, זה ממש מעולה, אבל אני רוצה רגע לעבור למירה. אני אסביר למה מירה הביאה אותי. מי שקרא לי להפגנות בפתח תקווה זה רפי רותם ומוטי לייבל. אני יצאתי מהפריים. זה בסדר, אין דבר. תצטרפו. אז מירה, אני זוכר מהפגנות של פתח תקווה, כי רב מי שקרא לי זה רפי לשם, ואז אני זוכר שבאה המשטרה, והנחה הזאת נקראה מחאת החטיארים. אתם זוכרים את זה עד היום. כי יצאו החטיארים בעצם, קראו להם החטיארים, קראו לעצמם החטיארים, אחת החטיארים, יצאו, וזה מדהים לראות את החבורת מבוגרים הזאת עומדת שבת אחרי שבת אחרי שבת בגלל האמונה. עכשיו שם גם נכתב התוכנית למיגור השחיתות, בתוך זה התחילה הפרויקט של התוכנית למיגור השחיתות. ומירה, מה שאני זוכר מירה, זה את השוטרים רודפים אחריך בפעמים הראשונות שלך, ואת בכלל כאילו... היית מבועלת, ואמרתי, בגלל זה אני צריך לבוא לפה בשביל לשמור על האנשים האלה. אני הייתי מבועלת בפעם הרביעית, אני זוכרת שתפסו את מני נפתלי והכירו אותו סתם ללא סיבה, אני הייתי בשוק מוחלט. אני לפני כן לא הייתי פעילה בכלל, לא הייתי יוצאת להפגנות, זה כאילו, אני כל פעם חוזרת ואומרת את זה, אם הייתה באה חברה ומספרת, הייתי אומרת לה, לא יכול להיות, אין דבר כזה במדינת ישראל, אבל זה כן, זה קיים במדינת ישראל לצערנו. נוכחתי לדעת. ומאז דרך אגב החטיארים האלה יכולים ללמד אותי. כן, אני יכול להגיד שניתה חבורה אמיצה שם, אבל משהו אחר שמה שעניין אותי זה הנושא של החוקה והחוק. כן. הגעת לפרויקט של החוקה והדבר הראשון שאמרת, מה לי ול... מה לי ולחוקים? מה לי ולפוליטיקה? בוא נתחיל ככה. זה בערך כולם אצלנו. כן, מה לי ולפוליטיקה? הפוליטיקה זה שייך לכולם, זה החיים שלנו. מה לך ולחוקה? מה את מבינה בחוקה? הרי זה מה ששאלת, כאילו, עכשיו בזה והיום אני אגיד לך מה אני מבינה, אני אזרחית המדינה, אני כמו כל אחד, אני חיה פה, החוקה היא בשבילנו, בשביל האזרחים, בשביל שהחיים שלנו יהיו יותר טובים, כי מה שקורה היום, הם יושבים שם למעלה והם מחוקקים חוקים לפי האינטרסים שלהם, איפה אנחנו? איזה חוק הממשלה, לא רוצה לבטא לא יפה, אבל הממשלה הקלוקלת הזאת חוקקה למען האזרחים, הכל בשביל אינטרסים של בעלי הון, אבל אנחנו העם, אנחנו הריבון. יש לי שאלה, כאילו בהתחשב בהתחלה שבאמת רוב האנשים לא ידעו מה זה חוקה. איך מבינה היום מה זה חוקה? חוקה זה היסוד והבסיס למשטר, זה מגדיר את המשטר למעשה. בישראל למעשה אין חוקה, המסמך היחיד שאנחנו חיים לאורו זה מגילת העצמאות. וזה מה שאני לא מבינה בכלל, מה צריך את חוק הלאום אם הסעיף הזה קיים במגילת העצמאות? וזה מה שרציתי להגיד לישראל, שהוא טוען, אבל אנחנו, זה נכון, המדינה הזאת קמה בשביל העם היהודי ולמען העם היהודי. אני אסביר לך למה, מה היה נימוקים מתוך הליכוד. יש, אומרים כל הזמן, יש פחד מהדמוגרפיה, מזה שאנחנו נהיה מיעוט, ואז הלכה המדינה. אז החוק הזה בא בדיוק כדי לעקר את השיקול הדמוגרפי. זאת אומרת, לא משנה, גם אם יהיו פה 100 מיליון ערבים, המדינה הזו שייכת לעם היהודי. ומזה נובע. איך תעשה את זה באמת? ישראל, עזוב. בוא נשאל אותך שאלה. יש לך 100 מיליון. החוק יעזור. ויש בו היגיון בשיקול הזה. איזה שיקול? יש לך 100 מיליון ערבים פה, ונשארים פה 7 מיליון.
יהודים, 8 מיליון, אתה אומר לי עכשיו שאנחנו עדיין נהיה מדינה יהודית לדעתך? לפחות בחוק, לפחות את זה. אבל זה מה שרוצה. ואתה לא חושב שהחוק ישתנה אם יהיו... תראה, אני לא אומר שזה תרופת פלא, אני אומר את ההיגיון, מה מסתתר מאחורי החוק הזה. זה א', דבר שני זה הרצון של הליכוד והימין לשלוט בכל ארץ ישראל. אז ברגע שיש נגיד מיעוט יהודי ביהודה ושומרון, אז הם אומרים, זה לא משנה שהם יהיו מיעוט, החבל ארץ הזה שייך לעם היהודי, הוא חלק מארץ ישראל שהוא שייך לעם היהודי, וזה מה שמסתתר מאחורי החוק הזה. יש לו מחיר, ברור שיש לו מחיר, שהמדינה הזו לא תהיה מדינה ערבית, בסדר, הערבים יש להם הרבה מדינות חול, זה מחיר סביר בהחלט, סביר גם בשבילנו, גם בשבילהם. מה לעשות? אין שלמות, אין... מישהו צריך לשלם את המחיר. יש לי שאלה, שמאלנים וימנים יכולים להגיע לשיח נורמלי בסופו של יום ולהגיע לאיזו החלטה משותפת שהיא תהיה טובה גם להם וגם להם? האם יש, כאילו, יושבים פה שמאלנים וימנים פה על השולחן? אני חושב שכן, בכלל אני כבר המושגים האלו מתו בשבילי. מה זה שמאל ימין? יש בעיות, למדינה מלאה עם בעיות, ויש הצעות לפתרון, לא לכל הבעיות יש פתרון. וצריך להיות לחשוב מחוץ הקופסה, לא לפי שיקול של ימני או שמאלני, אלא מה הפתרון הטוב ביותר. ולכן המושגים האלו, מה זה שמאלני? אני לא יודע מה זה שמאלני, תאמין לי. אני לא יודע, היום... שהיום קומוניסט, היום תראה את השיח היום, אפילו צפון קוריאה. תראה את השיח היום, היום תראה את השיח הפוליטי. גן שמאלני, שמאלני חלש, זה ימני, זה הימין החזק, השמאל. ביבי משמר את המושגים האלו כדי להמשיך את שלטונו, אז לא צריך ליפול בפח שלו. אבל היום ההגדרה שמאלני שונא ביבי, ימני או אין. כן, ברור. זאת ההגדרה. אין שום אידיאולוגיה מאחורי זה. כי זה, האם לדעתך אפשר לשבת... השותף הכי נמוך. שמאלנים וימנים יכולים לשבת ביחד ולדבר ולהגיע לקונסנזוס? אני חושב ש... יש שמאל וימין היום? לא, לדעתי... תודה רבה. לא לפי ההגדרה של... ישראל, אני רגע רוצה להגיד לך תודה רבה של ביבי. אם אתה ימני בעד ביבי, ואם לא, אי אפשר להגיע למחנה משותף. אפשר לדבר איתם, אתם לא יכולים... אפשר לחלוך את הלכת. לא שמאלני, אני שונא את ביבי, תמיד יותר מכל אנשי השמאל, וזה כי אני הכרתי אותו אישית. ואני יודע שמדובר בנוחל, וצטטתי, וכתבתי, אני כותב כל יום פוסטים נגדו הכי קשים. אז אני לא רוצה לשמוע את זה. כי אני הכרתי אותו, אני סייעתי לו, ב-96 אני סייעתי לו להיבחר, יש לי מכתב תודה ממנו. ואחרי זה הוא זרק אותי, כמו שהוא זרק את כולם. לא הכיר אותי, באתי לישיבות, הוא היה עובר לצד השני, כאילו אני לא קיים. זה אחרי שנתתי את הדם והנשמה בשבילו. אז איש כזה, זה אין קשר בכלל, הוא משתמש בזה כדי ללבות את השנאה, וכדי לחיות על השנאה הזו, ולהיבנות עליה, וזה אסור ליפול בפח הזה, אסור, ברגע שאנחנו משתמשים במושגים האלו, אנחנו משרתים אותו. ישראל, תודה רבה, אני ממש שמח שבאת לפה, ואני שמח, דרך אגב, המפלגה שלנו פתוחה לליכודניקים, למרץ, לכולם, אנחנו פוגדים, כולם ברוכים הבאים. מילה אחת אני רוצה להגיד. יש לי שאלה. אני רוצה לקרוא לאבי. שנייה, יש לי שאלה לישראל. הוא אמר שהוא היה בקבוצה שהם בעד דמוקרטיה ישירה, ולהתחיל שהעם יבחר בנשיא. אני זוכרת, ב-96 או 95, היה איזה שינוי במערכת הבחירות שהצבענו לחוד לראש הממשלה ולחוד למפלגה. נכון, אבל זה לא מה שאני מדבר עליו. אני מדבר רק על הנשיא כרגע, ולתת לו סמכויות מוגבלות בכמה תחומים. הראשון זה ראש ועדת המינוי שופטים. ואז יעלם הוויכוח הזה של כמה פוליטיקאים יושבים שם, ומי עם שרת המשפטים, או זה מהליכוד, או זה מזה. הוא יהיה לו שני קולות, כן? יהיה לו קול עדיף, והוא נציג העם. אז לא יהיה שום בעיה של נציגות העם בבחירת השופטים. רגע, יש לנו היום דיון ממש של בחירות בשופטים, אני ממש אשמח שתגיע למפגש הזה, חזי אחישחר הוביל אותו. עשינו כבר מפגש על מינויים ובחירות, 3 מפגשים, ודנו באיך נבחר, לא רק שופטים, תפקידים בכירים, רגולטורים, את כל התפקידים, תהליך של בחירה מסודרת ולא מנווט... דרך אגב, אנחנו בתנועת לאור הזו רצנו לבחירות עם הסיסמה הזו ב-2009, לפני 10 שנים. קיבלנו 1,000 קולות. רגע, אני רוצה רגע לקרוא... העם לא אכפת לו.
דבר שנותנים לו ליד זכות כזו גדולה שתבחר את הנשיא שלך, אז גם זה אף אחד לא אכפת לו. אנשים עדיין לא מעכלים, זו שאלה, אני לא חושבת, מישהו כאן אמר, אני חושבת שאתה אמרת, זו שאלה שצריכים חינוך. כן, נכון. שאלה של הסברה, אנשים לא מודעים לזה. אתה לא יכול ישר לזרוק את זה, בואו נתחיל בשלבים, זה גם צריך להיות להטמיע את זה במערכת החינוך, את זה שכל אזרח צריך להיות, לדעת את זכותו להשתתף בהכרעות. אני פשוט רוצה רגע, תראו, יש לנו פה תפסים שהגיעו נרו. הוא לא פה. בוא, אבי, תביא את התפסים, איפה נרו? אני אבי. בוא, תראו מה הגיעו אלינו פה. ישראל, מה זה תודה רבה? אני שמח. יורם, אתה תשאר לנו עוד דקה, ובואו נעשה החלפות. אני משוחרר. אתה משוחרר, תודה רבה, איזה אלוף אתה. תראו מה קיבלנו לפה, נרו, גם אתה משוחרר. יורם, תודה רבה. ניפגש ביום שלישי הבא. ביי. אני רוצה להגיד לכם, אני על הבחירות האלה, אני אומרת שזה בחירות חרטה, אני שאומרים לי, זה בחירות חשובות מאוד, חשוב להעיף את ביבי ואת הליכוד ואת זה, אני אומרת, זה בחירות חרטה, לדעתי עוד כמה חודשים, חצי שנה, שנה, שנה וחצי, יהיו עוד פעם בחירות. כל בחירות אומרים שזה בחירות, בחירות מאוד גורליות. כן, גורליות. אני מבטיח לכם שבעוד 4 שנים יהיו עוד פעם בחירות. גורליות. גורליות. 4 שנים בטוח, אבל יכול להיות שגם לפני. אני מניח שבעוד שנה גם כן יהיו בחירות, והאמת שיש לי הרגשה משום מה שגם הבחירות האלה לא יהיו במועדן, לא יודע למה. אני חושב שיבואו הרבה אנשים, הבחירות לבד, הבית יותר קריטיות מהבחירות לכנסת. יש בזה משהו. רק זרקתי את זה. מירה, יש לי שאלה אלייך. כן. כמה זמן את חושבת שיקח לנו להעביר את החוקה הזאת שאנחנו כותבים ואנחנו עובדים עליה שנה? השאלה היא, ייקח הרבה זמן, כי לדעתי אלה בכנסת הם לא יסכים. תראה, לא ראש הממשלה ולא כל מי שיושב לשם, לא יסכים לקבל את האנקדוטה שנושא משרה בחירות לא יקיים יותר משתי קדנציות. אני בטוח. למה שיסכימו? ואת אומרת, כאילו, כרגע הממשלה לא תבטיח, אני רוצה לספר לך על הממשלה באיטליה. שמעת מה קרה עם הממשלה באיטליה? זאת שבאיטליה הייתה שחיתות נוראית כמו אצלנו. ברלוסקוני, שלט בעיתונים, שלט בתקשורת, שלט בהכל, נכנסה תנועת 5 סטארס, 5 הכוכבים, שהיא מקבילה שלנו. לקחה את הבחירות, לקחה 32%, עשתה את זה בבום, כי זה תלוי בכם בצופים דרך אגב. זה תלוי באנשים, אנחנו צריכים אתכם מתפקדים, ככל שיש לנו יותר מתפקדים, יותר חברים, ככל שיש לנו יותר תורמים, זה קורה. עכשיו, הם לקחו בחודשים האחרונים, הם פיתרו 300, נדמה לי 300 חברי פרלמנט, הורידו את התקנים שלהם, היה להם שם כמות אדירה של חברי פרלמנט, הורידו 30, עזבו, אל תספרו את המספרים. בנוסף, פתחו, הגיעו לראשי המאפיה הביתה, הוציאו אותם החוצה, ביום אחד 70 משפחות ניקו אותם מהבית, ניקו את משרד הבריאות מחבורת מושחתים שגזרה שם את הקופון. הם לקחו שליש מהקולות. 32%. שליש מהקולות. מפלגה של דמוקרטיה ישירה באיטליה שנקראת 5 stars, ושימו לב, הם יכולים, אתם יודעים למה הם יכולים לעשות את כל הדברים האלה? כי הם חזקים. כי העם דורש את זה. וברגע שהעם דורש, וזה לא איזה ראש ממשלה או איזה נשיא או זה דורש, בעצם מה קורה? הבעיה אצלנו שהעם הוא די אדיש. תראה, דבר אחד פשוט אני אומרת, ואני כותבת את זה בפייסבוק, למה אנחנו יושבים בשקט? אם יש הון תועפות להוציא למטוס, למה אין כסף בשביל בתי חולים? איפה העם? יוצאים מהבתים? מקסימום כותבים פוסט. צריך מטוס כדי להביא את התרופות. זה באמת. אבל אני אשאל אותך שאלה. ספרו לי רגע, לא, אני אשאל אתכם שאלה, איך תהליך הבחירות בכל העם בינתיים? חמודים. בינתיים הוא תהליך דמוקרטי, הוגן, פייר. יהיה חשוב שיש שם נשים. ויש נשים. יש נשים, כן. מוזר שלא... מירה הצטרפה, היא רצתה להירשם בתור... אני חושבת שאתה הכנסת אותי לנבחרת. אני אמרתי לך שכן, שאת צריכה להיות שם במקומות האחרונים, כי את עושה מלא עבודה מדהימה. אני חושב שמגיע לך. אחלה סרטון. כן, תודה. זה יש תכונה כזאת. איך לך בינתיים הבחירות היו? כל התהליך הזה קצת מוזר. מוזר לי, ואני אסביר גם למה מוזר. מוזר שמספר הקולות הולם, יש הלימה בין מספר המצביעים למספר המשתתפים. כי הוא מפלגות בפריימריז האחרונים, שמתוך 800 מצביעים פתאום זכו ל... פתאום פריימריסטים זכו ל-820 קולות. זה בליכוד. לא משנה, זה גם קורה במקומות אחרים, כאילו. אז אצלנו זה לא קורה, וזה היה... הופתעתי שזה לא קרה.
מה, שלא גנבו, שלא... כן, מפחיד. אתה רוצה שכבר יהיה זיופים? לא, כמובן שלא, את יודעת שאנחנו על דרך הצינו, מנסים לשדר פה איזושהי אמירה. אני יכול להגיד לכם שאני לפני הבחירות, אני אמרתי להם, שמו חבר'ה, עזבו, בואו תשים אותי במקום 25, כי אני כרגע ב-30, ואיכשהו שמו את התמונה ואת הזה, וגם אני... לא, אתה עם מקום ראשון, מה? אתה ואורלי מקום ראשון. בואו נראה. ככה יוצא. חסן? כן. חסן פה, שי? בואו תצטרפו אלינו רגע, אנחנו, יש לנו עוד כמה... עוד כמה דקות, כן. אני רוצה פשוט להגיד שלום לכולם. תראו את הפלורליזם. בואו חסן, בואו שם איתנו, חסן גר, כן, בנבחרת. רגע, תן לחסן קודם, חסן זה... יש לו עכשיו פריימריז, בואו חסן, בואו שם. אני יכול לעמוד. אתה תעמוד מאחור. נפלא גם לעמוד. הלכתי את זה עכשיו לערוץ 20. לערוץ 20 את השידור הזה? ועל הכל הכבוד. רגע, דרך אגב, אני אגיד כמה דברים. אני רוצה להגיד לכם, רק תראו מה זה פלורליזם. יש לנו כאן את שי ססי באורון, שהוא נציג של המגזר החרדי, ויש לנו כאן את חסן, שהוא נציג של הבדי, ואנחנו מכבדים אחד את השני. בדיוק. ותראו איזה חברים טובים. אני נציג של המגזר הגרוזיני. אני נציגה של החטיאריות. אני מחאת פתח תקווה. דרך אגב, כאילו, יום חמישי הזה, לכל מי שרואה, יום חמישי הזה יש שידור על גז, אנרגיה וצדק חברתי. אנחנו כותבים בעצם מצע לגז, קיבלתי איזה בקשה משומרי הבית לחתום על טיוטה של הרחקת האסדה ל-120, אמרתי לנו יש אג'נדה אחרת, אנחנו נעשה פה דיון מקצועי על נושא של המצע של האנרגיה והגז, שעולה למשאל אצלנו לחברים. יהיו פה אמנון פורטוגלי ממאבקי הגז הדומים שעבד איתי שמבריק, יהיה פה יהודה ברונר, יהיה פה סדרה של חברים שהתעסקו בנושא הזה, ובואו נראה מה עושים עם הגז, כי הגז זה בעצם הבסיס של הכלכלה. אני רוצה לשאול אתכם, חסן, אתה נהנה במפלגה? אם לא הייתי נהנה, לא הייתי נוסע כל פעם 3 שעות בשביל דיון של שעתיים. חסן, כמה מצביעים יהיו לנו מרעת, מהמגזר הבדואי? אני מקווה שכמה יותר, כמה שיותר. בעזרת השם ובעזרתנו גם. בעזרת השם ובעזרתנו. חמדולילה תגיד. חמדולילה. אם הוא אומר בעזרת השם, אתה חמדולילה, זה בכלל יכול להיות. יש הסכם עודפים? יש פה את זיווה ששאלה למה אנחנו לא עושים חיבורים עם מפלגות אחרות. זהות אולי. למה אנחנו לא עושים חיבורים למפלגות אחרות? אנחנו כן, יש לנו צוות שמתעסק בחיבורים למפלגות אחרות, אנחנו מחפשים מפלגה שתרוץ בתפיסה שאנחנו מריצים שזה דמוקרטיה ישירה, ואנחנו פתוחים לכל מפלגה שרוצה לשתף פעולה באמת מתוך העניין, מתוך האישיו על הנושאים האלה, ומי שרוצה מוזמן לפנות אלינו. אני חושב שזה עותקים. יש איזה רעיונות דומה. יש כל מיני מפלגות שכן מתאימות לנו, פחות מתאימות לנו. אני יכול להגיד לך שיש דיונים עם כל מיני מפלגות שונות שכבר יש קשרים איתם, ובואו נראה מה יקרה. אנחנו כרגע, התפקיד שלנו זה להביא עוד כמה מאות מתפקדים בימים הקרובים. זאת אומרת שעכשיו כל מי שרואה, שאלך ויקרא לחברים לפקוד. יש עוד איזה עשרה. וגם צריך להתפלל ולקוות. לעשות דרישות, כן? אתם יודעים מה צריך גם? כל אחד באמונה שלו, לא חובה שתהיה דתי או... לא, אמונה. האמונה. אמונה זה עניין שבלב. אוקיי, לזה התכוונתי. תשמעו, לכל מי שצופה, יש לנו דף שנקרא מפלגת כל העם, יש לנו אתר שנקרא מפלגת כל העם, באתר אפשר להתפקד, באתר אפשר לתרום, בדף אפשר להזמין את כולם. שי, אתם מצא משהו? מצא נכתב, יש לנו חזון מדויק שיושב באתר. אני גם אציג, אני אעשה חוג בית. יש את זה באתר, הכל באתר. זה לא חזון אחרי תאמין, זה חזון ליום המחר. כאן ועכשיו, לא עוד מעכשיו. אבי, חבר'ה, כל אחד משפט אחרון, נרו חזר? לא, הלך. נרו הלך לגמרי? פרש. הולכים לאוניברסיטה? לא, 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 לא הולכים לאוניברסיטה, אנחנו נשארים פה. אנחנו, יש לנו פה חמל קטן שאנחנו מקימים. יש לנו חמל קטן שאנחנו מקימים, יש בחירות, ואנחנו מתחילים להניע, שבוע הבא נחזור לאוניברסיטה בנושא של דת ומדינה. יום חמישי הזה, גז ואנרגיה, שלישי הבא, יש פה דיון על משאל עם בצהריים, חמישי אחרי זה, אנחנו מדברים על אג'נדת נכים. זאת אומרת שאנחנו נתחיל להביא את כל החברים מכל המאבקים השונים, מכל המאבקים השונים, את החברים מהמאבקים השונים, ולכל בעיה,
לתת פתרון, להניחים בעיה, מה הפתרון שאנחנו מציעים, הגז והאנרגיה, מה הפתרון. הגיע הזמן לקחת את כל החברים שלנו מהמאבקים השונים, ממש, כל החברים שצופים בנו מכל המאבקים, מאבק הגז, הגיע הזמן להתעורר ולהגדיר מה האנרגיה, איך אנחנו רוצים לראות האנרגיה, שכולם יתעוררו בבית, זה הזמן. לתת גז בנושא מאבק הגז. לתת גז בנושא, לא רק גז, כלכלה, ילדים, נשים, גברים, הגיע הזמן לפתור פה את הצרות שיש. חבר'ה, מילה אחרונה, כל אחד, נירה. כן. טוב, היה פה דיון סוער, דיברו גם על חוק הלאום וגם על חוקה לישראל. בסך הכל אני חושבת שמדינת ישראל זאת מדינה שקמה ונוסדה בדם יזע ודמעות, וצריכים לשמור עליה. הגענו לפי פחת, ממש פי פחת, הכל כאן רקוב, מושחת, וזה הסיבה שהגעתי בכלל לכל העם, שהרצון לעשות פה שינוי כדי שיהיה פה טוב יותר לכולם. יש חילוקי דעות כמו בכל מקום, אבל זאת הדרך הנכונה. חסן. אני רציתי להגיד לכל העם, או האזרחים, עם כף, לא עם כוף, נא בבקשה לתמוך בכל העם. בכל העם נמצאים את כל השכבות של אזרחי המדינה. כאחד, יהודים, כערבים, כדרוזים, כנוצרים, כולנו כשנגיע נבקש את קורת הגג הביטחונית, הכלכלית, הרפואית, הכללית למדינה בכלל. נא לבקש עוד פעם מכל עמקף כל האזרחים והעם של מדינת ישראל לתמוך במפלגת כל העם. תודה רבה לכולם. רגע, אנחנו צריכים לתרגם את המערכת שלנו לערבית, יש כבר חלק שתורגם. גם אני אשמח לתרגם את זה. אמרנו שגם לצרפתית, שאנחנו נעזור לצרפתית וגם לאנגלית. יש לנו, לא, יש לנו כבר צרפתית ואנגלית יש לנו. יש, ערבית אין לנו. אנחנו יכולים להניע, פשוט פה אנחנו מחפשים רוסית, ערבית, אמרית, גם הייתי שמח. ערבית שפה של... שי, מילה אחרונה. ואבי, בוא לפה, בוא תן לי חיבוק. נרו חזר? לא. כתוב במשלי, כפתת יותחת, בין חזון יפרם ושמועת רשעו. כלומר שצריך שיהיה איזה חזון שמחבר, כמו שפילון אומר לגבי התקווה, דיברנו מקודם, אז הוא אומר שאדם שאין לו תקווה זה לא בחינת אדם, זה חיה דמויית אדם. אדם חייב שיהיה לו תקווה, אם אין לו תקווה אז למה הוא חי? וביהדות ישרשו כל הזמן את הרעיון המשיחי, כשהמשיח יבוא, זה מה שהחזיק אותם, אבל זה מה שהחזיק את העם 2000 שנה. זה מעשי. בוא אבי תגיד גם אתה שלום. מה שאני רואה כמשפט נכון לסיום זה שבעצם שברגע שתתקבל החלטה או הסכמה חלקית או מלאה, בסופו של יום שאנשים לא יצאו נגד זה והתיישרו לפי ההחלטה שהציבור הסכימה, והלוואי שזה יהיה בשיטת כל העם, שעל פי לפי החלטת רוב הציבור יישק דבר, ובאמת התיישרו לפי הדבר הזה, וגם אם נצטרך לנשוך שפתיים. אני רציתי להגיד משפט אחד בערבית. קדימה, זה הזמן. לכל השעב, אטלוב מנקו דעם סוט השעב, לן סוט השעב מן השעב ואיל השעב. העם למען העם, העם למען העם, צודק. אני אנסה להגיד את זה בגרוזינית, אין סיכוי. אין סיכוי שאני אדע להגיד את זה. זה נוצר פה משהו מעניין. אבל בפעם הבאה אני אלך לאמא שלי, אני אגיד לה, אני לא יודע איך אומרים עם בגרוזינית. אני אלך לאמא שלי ואני אשאל אותה איך אומרים את זה. נוצר פה חיבור מעניין, נוצר. כל השכבות של העם, משהו... כל המפלגה שלנו מורכבת ככה, אנחנו משבוע לשבוע, אנחנו מביאים עוד חברים ועוד חברים ועוד חברים. תגיד את המשפט בגרוזינית, שהמילה עם תגיד בעברית. איך אומרים, מה? תגיד בעברית את זה. לא, אל תבלבל אותי עכשיו, זה כאלה. חברים, תודה רבה. תודה רבה לכל הצופים. השבוע ביום חמישי, דיון על גז ואנרגיה משש, שש ורבע. השידור יצא פעם מהעמוד של כל העם. היום אנחנו לא עוצמנו את השידור מהעמוד של כל העם, כי יש פה פריימריסטים, אמרנו... תעמולת בחירות. לא, כאילו אמרנו בפנים אצלנו, כאילו אמרו, הדף שלנו לא ישמש לתעמולת בחירות. אני בשבוע הבא, אנחנו כבר נוציא את זה, השבוע כבר נוציא את זה מהדף של כל העם. אפשר לראות את התוצאות. היום בערב יש צוות הצבעות, צוות ביקורת וצוות הצבעות שהוא אחראי על ההצבעות, יש שם שלושה אנשים שמפקחים על המצבעות.
מירה מירה נמצאת בנבחרת במקום 14 משהו כזה. מראש כבר היא. 14? לא יודע, 15 משהו כזה בערך. בואו נציג. אני יכול להציג את הנבחרת, דרך אגב, אם תיכנסו. תגיד משהו, אני בינתיים יעלה את התמונות של הנבחרת, אני אציג את האנשים שנמצאים. ראיתי את הסרטון של מירה, מאוד דיבר לעניין, היא יודעת לדבר לעניין, מירה. תודה. דיברנו הרבה פעמים. כן. כל העם זה בשביל כל העם. כל העם. כל העם. כל העם. כל וכל. כל וכל. כל וכל. מתחלפים. מתחלפים. בת קוף כבת קו, אתה יודע רק. אני מעביר אתכם, כל מי שלא עשה לייק לעמוד של כל העם, יש לנו עמוד, מפלגת כל העם, תיכנסו. אין לנו הרבה כסף, לא גייסנו כספים. רגע, שנייה, לעומת הרבה מפלגות אחרות, אצלנו הוחלט שאנחנו עובדים כאילו כמו שצריך ברמה חברתית. זה מפלגה של אקטיביסטים, זה מפלגה של אנשים שעושים מהלב, עושים מהלב כל יום. אני רוצה להגיד לכם שהייתה פה עבודה 3.5 שנים של צוותים על גבי צוותים של אנשים מדהימים שעובדים פה, כמו החוקה, יש לנו צוות טכנולוגיות, צוות תקשורת, צוות תקנון, צוותים שעובדים מתוך האמונה שלהם במערכת, וזו חבורה מדהימה של אנשים. אנחנו לאט לאט גם נכיר אותם פה במפגשים האלה. המטרה היא להכיר את האנשים האלה שעושים מאחורי הקלעים בשקט, להביא אותם קצת קדימה. אז תודה לכם. העמוד שלנו בכל העם, מפלגת כל העם, מה שהוא צריך, הוא צריך לקפוץ בכמה אלפי לייקים. אני לא יודע, אתם, כל מי שמכיר פייסבוק וזה, להזמין את ה-5,000 חברים שלכם לעשות לייק, להפיץ, לשתף, מפלגת כל העם, ופה בעמוד יש את הרשימה שלנו. יש שם גם חוג בית. יש חוגי בית, כן, יש חוגי בית. יש ביום רביעי, עוד שבוע, יש חוג בית ברמת גן. אלה המתמודדים שעלו לסבב השני. חסן, אתם רואים אותו פה למעלה. אלי אקסלרוד שהיה. אדריאנה הראל, מתמודדת, האישה הראשונה שהיא מדהימה. אורלי כהן. שחף גבריאל, שחף גבריאל לא הגיע לפה, שחף גבריאל הוא ממאבק הגברים איפשהו, ואז אמרנו שמייצר אג'נדת גברים נשים משותפת. גם כן איש מדהים, מיכל אסתר קציר שהייתה פה לפני יומיים, שי דנון למי שלא מכיר, ממעלים את התדר, הוא עושה עבודה מדהימה, מאבק ההפלרה, עובד מאבק ההפלרה, כל המרססים, איש מדהים, אייל אור אישי שנמצא עכשיו בחוץ לארץ, אבל גם כן הוא מוביל לאג'נדה ירוקה. נחום כהן שאיתנו בפרויקט החוקה, היה יועץ של ז'אק שירק, איש מאוד רציני, אבי דהן שהתארח פה, אורלי כהן האלופה, אורלי כהן שמגיע לה הרבה מאוד קרדיט עם אורלי, זה בשלוש שנים האחרונות, אני רוצה להגיד לכם שיש, כאילו כבר קוראים לנו גיא ואורלי, כאילו זה כבר, כן. וזה אני, שם אותי פה למטה. אבל יש לי גם מגפון. אתה לא יושב ראש? אין לנו שלושה יושבי ראש, במפלגה שלושה רכזים יש לנו בכל צוות. אנחנו נגד יושבי ראש, נגד ראשי ממשלות. נגד? נגד ראשי ממשלות. מה זה נגד? בשוויץ, מי ראש הממשלה האחרון שהיה בשוויץ שאתה זוכר? אף אחד לא זוכר, כי בעצם זה לא מעניין. יש שם חבורה, זה דמוקרטיה ישירה, ויש שם מי שמחליט על הדברים הביטחוניים, זה שבעה אנשים, שזה מועצה, קבינט ביטחוני מסודר, והכל שקוף שם, וכל אחד, כל אזרח יכול לעלות, כאילו לעצור חוקים, לחוקק חוקים, משאלי עם, לא פה אין משאלי עם. שבוע הבא ביום שלישי יהיה פה דיון למשאלי עם. חבר'ה, אנחנו אוהבים אתכם, אנחנו צריכים את העזרה שלכם. כנסו לעמוד שלנו. איזה אופטימית, אנחנו רוצים להשוות את עצמנו לשוויץ. זה עניין של זמן, כנסו לעמוד שלנו. השאיפה להגיע למצב כזה של שוויץ, השאיפה. יש לנו... עכשיו אני רוצה להגיד שיש לי הרבה חברים שהיו פעם שהם חברות של שיווק באינטרנט, זה הזמן שלכם להיכנס, אני לא רוצה אפילו לדעת איך. קחו את העמוד הזה, אני רוצה כאילו עוד מאות לייקים שנכנסים פה לעמוד הזה, תשתפו, תפיצו, תריצו. יש כבר אלפי תגובות עכשיו. אני לא יודע, אבל אני מקווה. תודה רבה. לא, אם משתפים את זה בהרבה קבוצות. תודה רבה לכם, תודה רבה לצופים. להתראות. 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 בהצלחה לכולנו.